בארץ יהיו 3 אירועים. זה אחד מהם, הראשון, שאתם כבר פה, אז אתם לא צריכים פרסומת בשבילו. השני יהיה מחר בערב בירושלים, ב-9 בערב, עופר תקן אותי אם אני טועה, במועדון ארטישוק בירושלים. תהיה שם הרצאה של יואב לנצמן, שאולי שמעתם עליו. פרייר! וצ'יזבטים בנושא חלל, לילי? צ'יזבטים? אני לא, עופר מארגן. ודברים מגניבים אחרים. אבל אני רק נותנת רעיונות, אני לא ביצוע. אנחנו נדאג שיהיו צ'יזבטים. בסוף זה הכל נופל עליי, אני יודע. יהיה מגניב, וביום ראשון ב-9 בערב בפאב סינקופה בחיפה עם דוקטור ויקטור צ'רנוב, דוקטור רועי צזנה ועוד על עבר, הווה ועתיד בחלל, הרצאות מגניבות ופאב ואלכוהול ודברים. מה שיואב מנסה להגיד זה ש-75% מהסגל של החללית מעורב באירועי יורי גגארין, ומי שלא יודע מה זה החללית אז יכתוב מכות אחר כך, בעיקר אם הוא לא מרח גם קרמשטיין. היא תבוא ותסניף אחד-אחד. להפך, מי שלא מרח קרמשטיין נענש באופן אקטיבי. הוא נענש, כן. הרעיון של לחגוג את אירועי יורי גגארין לא נולד מיד אחרי הטיסה של יורי גגארין. זה היה אמנם אירוע מאוד מאוד מכונן בתולדות האנושות ונחגג לא רק ברוסיה הסובייטית אלא בכל העולם. זה היה הישג מאוד מאוד גדול לאנושות, וזה קרה ב-12 באפריל 1962, שזה כבר לפני ממש, ואחת, נכון, סורי. ומאז ועד היום טסו, כמה ספרנו? 538 אנשים לחלל. חלקם טסו יותר מפעם אחת, חלקם טסו גם 4 פעמים, אבל בעצם זה הכל. זאת אומרת 540 בקירוב אנשים על פני עשרות שנים שעברו מאז הטיסה המאוישת הראשונה. אז אנחנו פה בשביל לחגוג את זה, וככה גם בשאר העולם בשביל לקדם את הנושאים האלה, בשביל שנרצה יותר להגיע לחלל, ואולי זה איכשהו יעזור לנו בסופו של דבר להגיע, אם לא לנו, אז לילדים שמתרוצצים פה. דרך אגב, זה גם התאריך שבו טסה מעבורת החלל הראשונה בשנת 81. זה היה אמריקאי, אז יש מצב שזה היה בשביל להרוס את... אבל זה לא משנה, אנחנו לא סופרים את זה מהבחינה הזו, כל עוד טסים אנשים לחלל. כמובן, האמריקאים אוהבים לעשות מחוות לרוסים. כמעט כמו שהרוסים אוהבים לעשות מחוות. מה שהכנו לכם היום זה 6 הרצאות קצרות של 10 דקות, 15 דקות כל אחת, על נושאים שונים, על ההיסטוריה של תוכניות החלל, על העתיד, על עניינים חברתיים שקשורים בזה, על מדע בדיוני. יהיה ממש מגניב. המרצים שלנו זה אסף תלמי שנמצא מאחוריכם, אני אתם כבר יודעים, קרן לנצמן, אהוד מימון, עופר מתוקי וגלי גולן, שאתם יכולים למחוא כפיים אבל היא תגיע רק עוד מעט. אבל זה שווה, שיהיה בהקלטה, שלא יאשימו אותנו אחר כך. אז תרגישו חופשי להתכבד בינתיים ולשתות מים ולהתמרח בקרם הגנה. בהמשך עוד מעט יגיע טלסקופ שמש, שנוכל גם להסתכל על הכוכב היחיד שאפשר להסתכל עליו כרגע, ויש כתמי שמש שזה אמור להיות ממש מגניב ומעניין, אז אנחנו נעשה את זה בהפסקה באמצע. אז טוב, בואו נתחיל. אסף, בבקשה. שמי אסף, אני אציג את עצמי קודם, אני מתנדב בספייס האל. מעבר לזה, הנושא של תוכנית אפולו וכל המרוץ לחלל של שנות ה-60 של המאה הקודמת, זה איזשהו תחום עניין ותיק שלי. ביקש יואב ואני שמחתי מה שנקרא לדבר על זה קצת בהקשר של התחרות בין הסובייטים קשה לי עם זה. קצת בנושא של ההקשר של התחרות בין הסובייטים לאמריקנים, ואני אדבר כמובן על נקודות ציון מאוד ספורות ובודדות כי הזמן מאוד קצר, עומדים לי פה עם סטופר ואני החלטתי לגוע בנקודות שהן נקודות ממשק, נקרא לזה ככה, בין שתי התוכניות, המקום שבהן הן מצטלבות או נוגעות או משפיעות, ואפשר לראות את ההשפעה, יחסי הגומלין בין התוכניות הסובייטית
זה אמריקאית, תודה. אמריקנית, תודה. אוקיי, אז קודם כל, רק למקם אותנו, אני מדבר על תקופת המלחמה הקרה. בסדר? הבוגרים יותר בינינו ודאי זוכרים את הימים ההם. הצעירים אולי קצת פחות, למרות שיש תזכורות אקטואליות לנושא באוקראינה. בעיקרון, תקופה של מלחמה בין גושים, על השפעה, על שליטה, על אינטרסים, בסדר? על עוצמה. והחלל היה אחת מיני מספר זירות שבו המעצמות התחרו זו בזו, הסובייטים כמובן מול האמריקנים. הסובייטים די הגרורות שלהם בגוש המזרחי והאמריקנים ממערב. מי תהיה הראשונה בחלל ומי תעשה את הצעדים הראשונים האלה, כי היה ברור שזה מסמל עליונות טכנולוגיות, עליונות הנדסית, בסדר? ובעצם לבסס מעמד, נקרא לזה, בחלל. כמובן שיהיו פה גם יישומים צבאיים שצריך לזכור אותם, מה שעשית בחלל, בסדר? זה לא שונה גם בימינו. מה שעשית בחלל וידעת לעשות בחלל, כנראה יש לו גם יישומים ארציים, נקרא לזה ככה, בהקשר הביטחוני, אסטרטגי, אוקיי? אז כמובן שהתחרות הייתה תחרות שניטשה במלוא עוזה. אני מתחיל את בעצם חשבתי להתחיל בזה שאם תיקחו אדם מהרחוב היום ותשאלו אותו מה הוא יודע על תוכנית החלל שנות ה-60, רובם, כן, האדם הממוצע, נקרא לזה, יזכור את ניל אמסטרונג, נכון? הוא נקרא טוב, ואת אפולו 11, לא הרבה מעבר לזה. במקרה שהוא ידע שזה בשנות ה-70. כן, בדיוק ככה, הוא לא בטוח שהוא ידע בכלל. וזה מה שזוכרים, כי ההיסטוריה נכתבת מטבעה על ידי המנצחים והמפסידים, נקרא לזה ככה, בדרך כלל נשכחים, ונעשה להם סוג של עוול. אני אנסה היום לתקן מעט. בסדר, גם ההיסטוריה שאני מכיר ואתם מכירים, היא ברובה אמריקנית ונכתבה על ידי אמריקנים. הסובייטים לאורך שנים נמנעו מלפרסם, או שפרסמו מה שפרסמו עם דיסאינפורמציה, כל מיני עיוותים פנימיים מסיבותיהם עימם. עד היום יש פערים שקשה להשלים אותם, והמידע הוא מידע מוטה. אז רוב שאנחנו יודעים גם מכותבים אמריקנים או מכותבים מהמערב, אוקיי? אז אני אתחיל, בסדר? קודם כל אני אתחיל. אני לוקח אתכם אחורה בזמן לתקופת מלחמת העולם השנייה, בסדר? כמעט לקיצה, אבל רגע לפני זה נתעכב ב-1942. ב-1942 קרה מאורע, ולא רק בהקשר הצבאי שלו, מאורע בעל משמעות, וזה אבי 2, בסדר? הרקטה הראשונה, העצם המלאכותי הראשון שיצא לחלל אי פעם, בסדר? אני לא יודע כמה מכם זוכרים או מכירים את האירוע הזה, אבל אבי 2 אותה רקטה גרמנית שפון בראון ואנשיו פיתחו עבור הנאצים, והיטלר קיווה שיהיה נשק יום הדין, ואותו נשק סודי שיקנה לו את הניצחון המלחמה על בעלות הברית, מה שבסופו של דבר למזלנו, שמחתנו, לא קרה. זה היה נשק עצום, אבל הוא לא השיג את האפקט שקיוו שהוא ישיג. אבל אם כן, מה שכן הוא השיג, זה את הצעד הראשון של האדם בחלל, זאת אומרת, לא אדם עדיין, אבל רקטה שיצאה, עברה את האטמוספירה, בסדר? זה העצם המלאכותי הראשון בחלל. התחרות או המרוץ החל בעצם בשלהי מלחמת העולם השנייה, כאשר שתי המעצמות, כל אחת מצידה ניסתה להניח את ידה על מהנדסי הרקטות הגרמניים, פון בראון, הבכיר שבהם, ואנשיו, מהנדסים, טכנאים, בוני רקטות, בסדר? להגיע לטכנולוגיה, להגיע למפעלים, להגיע לחלקים ולהעביר אותם לשטחה כדי ללמוד, לנתח. היה ברור שמי שיצליח וישים את היד ראשון, קונה לעצמו יתרון במרוץ העתידי לחלל, בשתי המעצמות, ולא רק כן, עשו מאמצים גדולים לנצח כבר בשלב הזה של התחרות. פון בראון כידוע רק עם צוותו, עם כ-126 או 7 מהנדסים נוספים מהבכירים שבהם לצד האמריקני, אחרים הגיעו לצד הסובייטי, ואלו גם אלו היו ממפתחי הרקטות הראשונות, הגדולות, החשובות, המשמעותיות. ה-V2 בעצם הם כל הרקטות המודרניות, בסדר? לא יעזור שום דבר, צריך לזכור את העניין הזה, אוקיי? הכנתי פה תמונות מאחורה כדי שתוכלו בינתיים לא להשתעמם לגמרי, אז תנסו לראות, זה במקום מצגת. אוקיי, אז זה מה שיש, התנאים פה תנאים ספרטניים, משהו. אז זהו, נקודת הציון הבאה שאני אדלג עליה באלגנטיות זה 1957, הספוטניק, בסדר? שקף הבא. הספוטניק משוגר לחלל על ידי הסובייטים שהם מביכים או משפילים את האמריקנים, מכניסים אותם ללחץ אמיתי, בסדר? זה מאורע בסדר גודל גלובלי, לא יעזור שום דבר, כי האמריקנים מרגישים פה שהשיטה שלהם עמדה למבחן וכשלה, שהסובייטים, עכשיו יש ירח סובייטי לצורך העניין, והעולם נשלט על ידי הסובייטים. האפליקציות הצבאיות היו ברורות, לא היה צריך יותר מדי להרחיב בהן. לאמריקנים למעשה לא הייתה תשובה. התשובה האמריקנית באה משהו כמו חודשיים אחר כך, וזה קוריוז די נחמד, שמי שלא מכיר עכשיו יכיר. כחודשיים אחר כך הם שמו לוויין משלהם, שקראו לו הגרייפפרוט, כאילו האשכולית, שמו אותו על איזה טיל של חיל הים, בשם ואנגארד, וניסו לשגר, ומה שקרה, הוא עלה 2-4 מטר באוויר, אני לא יודע, נפל והתפוצץ, בסדר? נפל והתפוצץ בקייפ קנדי, קייפ קנברל באותם ימים. המשגר, כאילו, לא המשגר, סליחה, הלוויין, נפל שם לשיחים והתגלגל לו על האספלט, והתחיל לשדר, כי הוא היה בטוח שהוא בחלל, ולעצבן אותם עד שזו עיתונאית כתבה שמישהו ימצא אותו וירה בו, כי זה כבר היה ממש לא נעים. קראו לו העיתונים בכל מיני שמות, הסטי פוטניק, בסדר? משקל הספוטניק, סטי פוטניק, הפלופניק,
הקפוטניק, זה היה המענה האמריקני. זה לא עזר שחודשיים אחר כך הסובייטים, בערך חודשיים אחר כך הסובייטים העלו את לייקה לחלל בספוטניק 2, את הכלבה הראשונה בחלל. הסובייטים עשו קרקס בבית ספר לאמריקנים, אני תכף אגיע לזה, בסדר? אבל המסמר הראשון בארון, נקרא לזה ככה, זה המסמר הזה של הספוטניק, שהאמריקנים מבינים שהם בברוך והסובייטים מקדימים אותם, בסדר? תכף אני אגיע לזה. מי שעמד בעצם, אם דיברתי על פון בראון, אני אנסה לאזן את זה עם שם מהצד השני. מי ששמע על השם קורולב, סרגי פטרוביץ' קורולב, אני לא יודע להגיד את זה ברוסית, אבל הוא בעצם המהנדס הראשי, נקרא לזה ככה. הוא המוח מאחורי תוכנית החלל הסובייטית של אותם ימים, עד שהוא נפטר ב-1966. אגב, זהותו, שאני חשפתי לפניכם בכזו קלות, נשברה בסוד שנים עד למותו. אסור היה, לא ברית המועצות ולא מחוץ לה, לדבר עליו, הוא רק נודע בכותרת, המהנדס הראשי. אסור היה לדבר עליו, אסור היה לפרסם אותו, מחשש לחייו. ככה לפחות הסובייטים טענו שהם חושבים ש-CIA יגיע אליו ויתנקש בו, יעשה מה שיעשה. לא חשפו אתמול כשהוא נפטר, היה כל כך חשוב לתוכנית שתבין, כשהוא נפטר ב-1966, מעבר לכך שזו אותה מכה אנושה לתוכנית, הוא נקבר בחומת הקרמלין יחד עם גגארין אגב, שהפרו לדעתי או גופתו קבורים בחומת הקרמלין, כבוד ששמור, אתם מבינים, ליחידי סגולה, וברז'נייב, אז הנשיא, כבודו בעצמו היה אחד מנושאי הארון, תבינו עד כמה הוא היה חשוב. זה גולאג האיש הזה? הוא היה בגולאג, נכון, בתחילת בשנות ה-30 הוא הוכנס לגולאג והוא הוצא משם כדי... והוא מת ב-66. אתה צודק, הוא הוכנס לגולאג, זה נכון, חולץ משם כדי להצעיד או להוביל את תוכנית החלל האמריקנית, נקרא לזה ככה. אז זה קורולב ופועלו, נקרא לזה ככה בקיצור. אני מגיע לטיסה של גגארין שלשמה אנחנו יושבים פה היום, 1961, 12 לאפריל, גגארין משוגר לחלל, מקיף את כדור הארץ פעם אחת ונוחת, הופך מיד לגיבור ברית המועצות ובכלל לשם עולמי, הופך לסלב בן לילה. גם פה האמריקנים נתפסו מופתעים, על אף שהיה להם חלון שיגור מוקדם יותר, משהו כמו חודש או חודשיים לפני כן, הם לא ניצלו אותו, הם לא חשו מוכנים, הם החליטו לדחות את השיגור, מה שנקרא, שילמו על זה מחיר יקר, תדמיתי, תעמולתי, כי הסובייטים היו ראשונים בחלל ושוב הביכו פעם נוספת את האמריקנים. האירוע הזה היה כל כך משמעותי שלושה שבועות בערך, חודש אחר כך שהאמריקנים הצליחו להעלות את שפרד, בסדר? אלן שפרד היה האמריקני הראשון בחלל, אוקיי? הוא עלה לחלל על טיל רדסטון, ובסך הכל הטיסה שלו נמשכה כ-15 דקות, שתבינו. הטיסה ההיסטורית של אלן שפרד, האמריקני הראשון בחלל, נפלה מזו המקבילה הסובייטית שלה, הוא לא הקיף את כדור הארץ, הוא היה במסלול תת, איך זה נקרא? סאב אורביטל, בסדר? מתחת, לא נכנס אפילו למסלול סביב כדור הארץ, 15 דקות במסלול בליסטי, נפל בים, ועדיין הוא גם כן הפך בן לילה לגיבור, לסלב בארצות הברית, והנשיא האמריקני החליט לצורך העניין שפה זה נקודת מפנה, וחודש או פחות מחודש אחרי ששפרד נחת בעצם נאם מעל במת הקונגרס ואמר את המילים המפורסמות שהוא חושב שהאומה הזאת, כן, ארצות הברית, צריכה לשלוח אדם לחלל, להתחייב ליעד של לשלוח אדם לירח ולהחזיר אותו לפני סוף העשור. תחשבו על זה רגע, זה כמעט לא יאומן. הם עוד לא עשו 15 דקות בחלל, הבן אדם הראשון שלהם עוד לא יצא, בסדר, למסלול של כדור הארץ, והוא כבר מדבר על להנחית אדם על הירח, בסדר? גם מבחינת החזון, גם מבחינת האומץ, לעבור ולצאת בהצהרה כזאת, לכתוב כזה צ'ק באותה נקודת זמן, ותבינו עד כמה משמעותי גם היה מרוץ בחלל וכמה הייתה חשובה. אני קראתי לה, דרך אגב, הייתי צריך להתחיל עם זה שההצעה שלי נקראת גגארין ותרומתו לתוכנית החלל האמריקנית, כי בעצם זה היה בעצם קטליזטור מאוד מאוד חשוב מבחינת האמריקנים. טוענים עד היום שלולא הטיסה הזאת לגגארין, שאם שפרד היה ממריא במועד המקורי, בסדר, ומקדים את גגארין, האמריקנים לא היה כזה חשוב להוכיח שהם עליונים, להגיע לאן שהם הגיעו בסופו של דבר, בסדר? ואולי הטיסה לירח לא הייתה מתרחשת עד עצם ממנו, אנחנו לא יודעים, בסדר? אבל בפירוש אומרים שאלמלא קרה מה שקרה וזה היה סדר הדברים, לא בטוח שהאמריקנים היו מוכנים, כותבים כזה צ'ק שמן והם מתחייבים לפרוע אותו. האמריקנים דרך אגב משווים את ההישג של גגארין רק במשימה השלישית שלהם עם ג'ון גלן, שהוא הראשון, האמריקני הראשון, להקיף את כדור הארץ, באמצע הייתה עוד טיסה, לא נתעכב עליה, בסדר? זהו, הגעתי מ-1961, אני נחפז קדימה, אני עובר בדרך לתוכניות מרקיורי וג'מיני, האמריקניות, בסדר? והסובייטים עם תוכניות מקבילות משלהם. בדרך מה שהסובייטים עושים לאמריקנים זה את אותו בית ספר שדיברתי עליו, מעלים אדם ראשון, מעלים שני אנשים, מעלים בעל חיים, מעלים להבדיל כמובן, אישה לחלל, מעלים שני צוותים במקביל לחלל, מקיפים מצלמים את הצד השני של הירח, הם הראשונים לנחות נחיתה רכה לירח עוד לפני האמריקנים. אנחנו לא זוכרים את הדברים האלה כי הם איכשהו התשתשו ונעלמו בהיסטוריה בתהום הנשייה. הסובייטים עושים לאמריקנים בית ספר אחד גדול עד שאיפשהו באמצע שנות ה-60 העסק הזה מתחיל להתאזן ולהשתוות, והאמריקנים מה שנקרא מתעשתים
מתחילים בעצם לרשום הצלחה אחרי הצלחה. סליחה, הליכת החלל הראשונה הייתה הליכת החלל סובייטית, קומורוב עשה אותה. בקיצור, האמריקנים במקום מאוד לא נוח. ועכשיו, ב-1967, ינואר, תוכנית אפולו, בסדר? הגיעה סוף סוף תוכנית אפולו המקווה, קפסולות גדולות, בסדר? 3 אנשי צוות. התוכנית שאמורה להביא את ארצות הברית לירח, והמשימה הראשונה מתחילה באסון, כמו שאתם אולי מכירים, השריפה המפורסמת, הידועה לשמצה, 3 האסטרונאוטים נשרפים חיים על כן השידור, בכלל בתרגיל, בניסוי, לא במשימה. אוקיי, והדבר הזה, זה זעזוע גדול מבחינת נאס"א, זה עוצר הכל, זה מקפיא את העסק לכמעט 2 ועדות חקירה של נאס"א, ועדת חקירה של הקונגרס, עסק ביש אחד גדול, כל עתיד תוכנית אפולו בעצם בסימן שאלה אחד גדול, לא ברור מה יהיה בגורלה, כן יהיה, לא יהיה. בסדר? עוברת שנה פלוס, לקראת אוקטובר 1968, תוכנית אפולו חוזרת, בסדר? ואפולו 7 אמורה לצאת לחלל, ברור לכולם שהמשימה הזאת בה תלוי גורלה של תוכנית אפולו כולה, זאת אומרת, אם אפולו 7 מצליחה, יש על מה לדבר, בסדר? קו סוף העשור, אני מזכיר לכם שקנדי הולך ומתקרב, אבל אם מצליחים, אז יש על מה לדבר, ממשיכים, אם לא מצליחים, כל העסק כנראה נגמר, והתוכנית תיקבר, בסדר? לשמחתם או למזלם, אפולו 7 באמת הסתיימת בהצלחה. אגב, עוד לפני אפולו 7 מגיע מודיעין, פה יש משהו נחמד, גם כן פיקנטי שקשור לתוכנית החלל הסובייטית. מגיע מודיעין מתוך ברית המועצות שאומר שהסובייטים עומדים להטיס קפסולה בשם זונד ולהקיף איתה את הירח לפני סוף 1968. בסדר? עם הדבר הזה האמריקנים לא יכולים להשלים. ברור לכל שאם הסובייטים משגרים את אותה קפסולה, בסדר? בין אם תהיה מאוישת ובין אם לאו, ומקיפים את הירח ראשונים, זה כבר לא משנה, ההיסטוריה לא תסלח לאמריקנים. זאת אומרת, השם שלהם יחקוק על הירח לעולם ועד, לא משנה מה האמריקנים יעשו מכאן והלאה. זה מעמיד את האמריקנים בפני בעיה. מבחינת תוכנית המשימות של האמריקנים, יש להם כמה משימות עם רכב הנחיתה במסלול סביב כדור הארץ, אבל רכב הנחיתה לא מוכן, בסדר? ואז אחד ממנהלי נאס"א מצוטט כמי שאומר את המשפט הבא באיזשהו פורום סגור, הוא אומר בעצם, we've got the Russians, we've got the LEM, כאילו the Lunar Module, כן, רכב הנחיתה, and none of them is cooperating, אוקיי? לא אלה ולא אלה משתפים פעולה איתנו, בסדר? ובעיקר לא הלם, כאילו על רכב הנחיתה, עכשיו מה עושים? אוקיי, מה עושים? כשהצל של הסובייטים פה, אוקיי, מאחורי הזה, ואז מחליטים האמריקנים שאם אפולו 7 מסתיימת בהצלחה, אפולו 8 תעשה משהו שלא נעשה מעולם, ותטוס בעצם לירח, אוקיי? זו הייתה החלטה שעד היום נחשבת מהאמיצות, מהנועזות בתולדות נאס"א. עד ימינו אנו, נחשבת, אני יודע, וזה אני מדבר מהר. נחשבת באמת מההחלטות הנועזות והאמיצות של נאס"א לקחת את אפולו 8 ולשלוח אותה לירח. אני אקצר, אפולו 7 חזרה בשלום, נאס"א הגדירה את זה לא כ-100% אלא כ-101% הצלחה. אפולו 8 טסה לירח ורשמה שורה ענפה של תקדימים. בעצם אומרים שפה בעצם במשימה של אפולו 8, ולא סתם אני מתעכב עליה, נקרא לזה המסמר האחרון בתוכנית הסובייטית להגיע לירח. באותו רגע שאפולו 8 יצא והצליחה כפי שהצליחה, הסובייטים בכלל הכחישו שהייתה להם איזושהי כוונה, למרות שאנחנו יודעים היום במסמכים היסטוריים ועדויות אישיות, שכן הייתה להם תוכנית מאוד ברורה להגיע ולהנחית אדם על הירח. אחרי שאפולו 8 עשתה את שעשתה, הקיפה את הירח וקבעה, אמרתי, סט רחב של תקדימים, אז הסובייטים הכחישו שהם אי פעם התכוונו. בסדר? מבחינת תקדימים, אני רק אחזור עליהם בקצרה. התקדים ראשון זה הסאטורן 5, אוקיי, הסאטורן 5, אותו משגר ענק, 111 מטר גובה, כבניין 36 קומות, 160 מיליון כוחות סוס, בסדר? אותה מפלצת, המכונה הגדולה ביותר שנבנתה על ידי אדם עד לעצם ימינו אנו. פעם ראשונה שצוות עולה על המפלצת הזאת וטס איתה לחלל. פעם ראשונה צוות מתנתק מכדור הארץ, מכבלי כוח המשיכה של כדור הארץ ונכנס למסלול סביב הירח. אוקיי, פעם ראשונה שאדם במו עיניו, הוא רואה את הירח מצידו השני ומצלם אותו, פעם ראשונה שמצולמת זריחת כדור הארץ. בסדר, אותה תמונה מפורסמת מעברו השני של הירח. שידורים טלוויזיוניים בשידור חי. בראשית, בסדר, פרק בראשית שהוקרא על ידי האסטרונאוטים בערב חג המולד 1968. משימה מדהימה, ללא בכלל צל שספק, כל זה עם מנוע אחד, שתבינו. זאת אומרת, אם היה קורה תרחיש אפולו 13, אני קצת פה סלט, אבל אם אפולו 13 היה קורה באפולו 8, לא היה להם איך לחזור, לא הייתה להם צירת ההצלה המפורסמת, לא היה להם מנוע נוסף להסתמך עליו. בגלל זה אני אומר, זו הייתה החלטה נועזת כפי שהיא הייתה. ואני אעצור פה עם אפולו 8, אבל אפולו 8 ללא ספק היוותה, כמו שאמרתי, סוג של מסמר בארון הסובייטי של התוכנית להנחית סובייטי קוסמונאוט על הירח. נתנה לאמריקנים יתרון הסברתי ומורלי, מאותו רגע קו סוף העשור נראה שוב רלוונטי. סיימתי, אפולו 9 ו-10 היו שתיהן חזרות גנרליות, אחת במסלול סביב כדור הארץ כבר עם רכב הנחיתה, השנייה במסלול סביב הירח. היה לי זמן, הייתי מפרט יותר, ואז הגיעו למסקנה שבאמת הדרך פתוחה לנסות באפולו 11 לנחות על הירח. וכך קרה וכך היה, והשאר היסטוריה. 2 מילים לסיכום. דיברתי על גגארין ותרומתו לתוכנית החלל האמריקנית. כמו שאמרתי, התחרות הזאת היו בין
שתי המשתתפות, יחסי גומלין, שאין ספק שכל צד ירבן את הצד השני כל פעם להרים את הרף, בסדר? קצת יותר גבוה מאשר איפה שהיה לפני כן, בסדר? זה דחף אותם להגיע ולהעיז, ואולי להתחייב לכל מיני יעדים. סיימתי? ואולי בזכות זה, אין לדעת, אולי בזכות זה אני אומר, זכינו אנחנו בדורנו, מה שנקרא, לראות אדם על הירח, לראות מספר בני אדם על הירח, מה שלא קרה מאז, בסדר? אז עם כל הבעיות של, כן, וכל הפגמים שהיו במלחמה הקרה ובתקופה ההיא, דבר אחד טוב היא סיפקה לנו, וזה אולי את אותו מרוץ לחלל ואת והחידושים הטכנולוגיים ההישגים שנלווים אליו. ההישגים שבאו עם זה. זהו, תודה רבה לכם. תודה מעניין. תודה לך. זה אהוד מימון, והוא יודע דברים. קבלו אותו. נתחיל בשאלה, יש פה מישהו שלא מכיר את אסימוב, את השם לפחות? לא מדבר איתך, גם איתך. הוא היה סופר קרוב, הוא לא ידע לכתוב. נכון. אבל בגלל זה את יודעת את כל אתם מכירים אותו. קראתי להרצאה שלי דם, פלדה וריק, והיא עוסקת איך הרובוטים בעולם של אסימוב הביאו אותנו לחלל ולאן הם נעלמו אחר כך. היה זמן כאשר בני האדם עמדו מול היקום לבד, ללא רע. כעת יש לנו יצורים העוזרים לנו, יצורים חזקים יותר מבני אדם, נאמנים יותר, מביאים יותר תועלת ומסורים ללא סייג לבני אדם. האנושות כבר אינה לבד. כה אמרה סוזן קלווין, אולי הדמות הכי מזוהה עם הרובוטים של אסימוב. אמירה יפהפייה. כשאנחנו מסתכלים על ההיסטוריה של האדם בחלל, לפחות ביקום של אסימוב, אנחנו רואים שזה בהחלט נכון, יש לנו רעים, יש לנו מי שעומד לידינו כאשר אנחנו יוצאים לחלל, וטוב שכך, כי החלל היא סביבה מאוד עוינת, אבל יותר מזה, אם אנחנו מסתכלים על זה טיפה לעומק, אנחנו רואים שלמעשה הרובוטים הם שהביאו אותנו לחלל. אנחנו רואים את זה לפחות בשלושה מקומות. בסיפור מפלט שמספר על המצאת מנוע העל, המנוע שאפשר לנו לצאת מהשכונה שלנו, של מערכת השמש, לחלל ברצינות, יש לנו רובוט שמפתח את המנוע הזה. אנחנו רואים את זה אצל הרובוטים של החללאים, המתיישבים הראשונים בחלל, שהרובוטים הם אלה שאפשרו את ההתיישבות שלהם, הם אלה שעשו את העבודה הקשה של ההתיישבות בחלל ואפשרו לבני האדם לחיות בנוחות. ואנחנו רואים את זה מאוחר יותר כאשר דניל ושיסקארד מחליטים להרעיל את כדור הארץ, להפוך את כדור הארץ הרדיואקטיבי כדי לאלץ את בני האדם, את בני כדור הארץ, לצאת לחלל וליישב את הגלקסיה. למעשה, אנחנו רואים שהרובוטים הרבה יותר טובים בחלל מבני אדם. אנחנו רואים את זה בסיפור היגיון, כאשר הסיפור היגיון מספר על קיוטי, רובוט שנועד לבדוק האם רובוטים יכולים להחליף בני אדם בתפקיד של ניהול תחנת חלל שאמורה לשדר לכדור הארץ אנרגיה. והוא כל כך יותר טוב מבני האדם בזה, הוא כל כך יותר מוצלח מהם, שהוא פתח תיאולוגיה שלמה שאומרת תשמעו בני אדם, היה נעים, היה נחמד, הרגע ההיסטורי שלכם עבר, הגיע את הרובוטים. ביי ביי. אנחנו רואים את זה בסיפור ניצחון שלא בכוונה, שבו בני האדם בונים 3 רובוטים שנועדו לרדת למעמקי צדק ולפגוש את היצורים התבוניים של צדק. והם בנויים כדי להתמודד עם התנאים המאוד קשים של צדק, עם הלחץ, עם הגזים הרעילים והכל, והם בנויים כל כך טוב שהם יותר טובים בלהתמודד עם התנאים של צדק מאשר תושבי צדק עצמם. כמובן שאין מה לדבר על בני אדם שירדו לשם, והם עד כדי כך טובים בזה שבני צדק מגיעים לאיזשהו הסכם עם הרובוטים שהם נציגי בני אדם, שהם בחיים לא היו מגיעים אליו עם בני אדם עצמם. ואנחנו רואים את זה כאשר אנחנו רואים את התוכניות של החללאים לגל השני של ההתיישבות שלהם. חלק מהם לפחות מנסים לתכנן רובוטים דמויי אדם כדי שיוכלו לנסוע לכוכבים, לעשות את כל העבודות הקשות, ואז כאשר נרצה להעביר עוד בני אדם לאותם כוכבים, פשוט כמו לעבור דירה. ואז הם נעלמים. ואז הרובוטים של אסימוב נעלמים מהחלל. והשאלה היא למה? אפשר להתעלות בהסבר הפשוט לכאורה שמה שאסימוב עשה באחרית ימיו בשנות ה-80 זה לקחת את שני העולמות הגדולים שלו, את עולם הרובוטים
ואת עולם המוסד ולשלב אותם. עכשיו, עולם המוסד מבחינה כרונולוגית הוא מאוחר יותר, ובעולם המוסד אין רובוטים, אז היה צריך להעלים אותם איכשהו. אבל לדעתי אסימוב היה יכול למצוא גם תחבולה אחרת כדי לכלול כן רובוטים בעולם הזה. והוא לא עשה את זה מכיוון שאסימוב עבר התפכחות מסוימת, ולדעתי גם בני דורו האחרים עברו התפכחות מסוימת כאשר הם התבגרו, שלא לומר הזדקנו. המדע הבדיוני של שנות ה-40 היה רווי באוטופיזם טכנולוגי. הם היו בטוחים שהטכנולוגיה היא זו שתגאל את בני האדם. וכך אנחנו רואים את הציטוט הזה של סוזן קלווין, שמדבר על הרובוטים שיעמדו לצידנו וכן הלאה וכן הלאה. אבל הם היו גם, היה בזה גם הומניזם, נאמר את זה כך, זה נועד לשרת את בני האדם. ומה שהם ראו, מה שאסימוב ראה בשנות ה-40, שנות ה-50, שנות ה-60 ומאוחר יותר, זה הוא ראה מה קורה כשהטכנולוגיה הופכת להיות בלתי נשלטת, כאשר ההתפתחות של הטכנולוגיה הופכת להיות לשם הטכנולוגיה ולא לשם האדם. הוא ראה את הנאציזם, הוא ראה את התיעוש של המוות על ידי הנאצים, הוא ראה את האטום, את האסטרטגיות כמו MAD, Mutual Assured Destruction, והרעיון הנפלא שאם רק נוכל להכחיד את כל כדור הארץ באופן שלא יהיו עליו חיים במשך כמה אלפי שנים, זה מה שימנע מאיתנו להשתמש בטכנולוגיה שלנו וכן הלאה. ואת הדבר הזה אסימוב לא יכול היה לסבול. הוא הבין לדעתי, או הרגיש, שכאשר הטכנולוגיה גוזלת מבני האדם את האנושיות, כאשר הטכנולוגיה הופכת להיות טכנולוגיה לשם עצמה, אז היא מפסיקה לשרת את המטרה של קלווין, שאותה ציטטתי בהתחלה. הם כבר לא ידידים שלנו, הם כבר לא רעים שלנו, הם מתחילים לאיים עלינו. כאשר הרובוטים מונעים מבני האדם להיות בני אדם, הם חייבים להיעלם. ואם אנחנו בוחנים את דנילו ליבאו בספרים האחרונים שלו, אנחנו רואים שהוא אומר את הדברים האלה כמעט במפורש, והרובוטים נעלמים מהיקום של אסימוב ומשאירים את בני האדם להתמודד לבד עם החלל שאליו הם הביאו אותם. אני עופר מתוקי, אני דוקטורנט לקוסמולוגיה ואני גאה להיות חבר בחללית. בין השאר אני גם כותב את דף הפייסבוק היקום הנראה שעוסק בקוסמולוגיה ועניינים שקשורים לחלל. ואני רוצה לדבר איתכם היום על דברים שהם קצת מעבר לכוכבים, כי אנחנו מכירים את האמרה, פניי מועדות לכוכבים, נצא לכוכבים, אבל החלל לא מסתיים בכוכבים, יש גלקסיה שמסתיימת איפשהו ומעבר לה יש עוד גלקסיות. ואני רוצה בעצם לדבר על ההיסטוריה של גילוי הגלקסיות, של הגילוי שיש גלקסיות אחרות, שהגלקסיה שלנו היא לא כל היקום. זו הרצאה היסטורית ולכן יש לי דף עם תאריכים, כי אני לא רגיל לזכור כל כך הרבה דברים, מדי פעם אני עלול להיעזר בו, אני מקווה שלא תיעלבו. אנחנו נתחיל את ההרצאה בעצם לדבר רגע על מה זה הגלקסיה שלנו. שביל החלב זה אוסף כוכבים מאוד גדול שאנחנו נמצאים כחלק ממנו, ולמעשה אם אנחנו מסתכלים בלילה חשוך באמת, לא בתוך העיר, בשמיים, אפשר לראות את שביל החלב כרצועה לבנה שמכסה חלק די נרחב בשמיים. אז אתם יכולים לנחש שכבר האדם הקדמון ביותר ראה את זה. למעשה השם שביל החלב מגיע מהיוונים, הם אלה שהמציאו אותו, וכבר אז היו כאלה שטענו ששביל החלב מורכבת למעשה מהרבה מאוד כוכבים בודדים. אבל לצער אותם אלה שטענו את זה, הם חיו בתקופה של אריסטו או קצת לפניו, ולכן מה שאריסטו אמר אחר כך זה מה שנשמר ל1000 השנה הבאות בערך. לאריסטו הייתה תפיסת עולם קוסמולוגית מאוד מעניינת שעסקה בספרות. היה את כדור הארץ, מסביבו היה את האטמוספירה, מסביבו היה כל מיני ספירות של גופים שמיים שונים, הירח, השמש, כוכבי הלכת, ובסופו של דבר הספירה הגדולה ביותר של כוכבי השבט, הכוכבים שאנחנו מסתכלים בשמיים והם לא זזים. ומבחינתו
שביל החלב הייתה איזושהי תופעה אטמוספרית בכלל, משהו שקרה של פיצוצי גז באטמוספירה או משהו כזה, כלומר הרבה יותר קרוב מכל הגופים השונים שאנחנו רואים, כולל הירח, כולל השמש, כולל הכל. וזו הייתה התפיסה שנשמרה במשך מעל 1000 שנה, כי בימי הביניים אף אחד כמעט לא העז, לפחות בימי הביניים המוקדמים, אף אחד כמעט לא העז לפקפק במה שאריסטו אומר. במאה העשירית בערך התחיל עידן טיפה חדש, לא באזור אירופה, אלא יותר באזור האימפריה הערבית והאימפריה הפרסית. במאה העשירית אסטרונום פרסי רושם את התצפיות הראשונות שידועות לנו של אנדרומדה ושל הענן המגלני הגדול, שתי גלקסיות קרובות אלינו. כמובן שהוא לא זיהה אותן בתור גלקסיות, אלא בתור איזשהו קטם בשמיים, כי צריך לזכור, בתקופה הזאת עוד אין טלסקופים. כל מה שאנחנו רואים בשמיים זה נקודות של אור, ולכל היותר, אם יש לך ראייה ממש טובה ולילה ממש חשוך, אתה מצליח לראות משהו שהוא קצת מרוח. במאה ה-11 זה הפעם הראשונה בעצם שמישהו מראה בצורה שיטתית שלפחות לגבי שביל החלב אריסטו טועה. איזשהו אסטרונום ערבי, שאני לא זוכר את שמו, צופה בשביל החלב ומגלה שאין לה פרלקסה. פרלקסה זה אפקט פיזיקלי מאוד פשוט. אם תשימו את האצבע שלכם מול האופק ותזיזו את הראש, תראו שהאופק זז ביחס לאצבע. זה נובע מכך שהאצבע קרובה אלינו. ומה שאותו אסטרונום ערבי הראה בעצם זה שלא יכול להיות ששביל החלב קרוב אלינו כמו האטמוספירה, כי הוא לא זז ביחס לכוכבים שמאחוריו. מה שאומר שזה חייב להיות רחוק לפחות מספיק כדי שלא נוכל להבחין באפקט הזה. במאות שאחרי זה התחילו להצטבר עוד ועוד עדויות וטענות ששביל החלב מורכב מכוכבים, אבל ההוכחה הניצחת לזה הגיעה קצת אחרי המצאת הטלסקופ, כשגלילאו גלילי צפה בשביל החלב והראה בצורה ברורה שזה מורכב מהמוני כוכבים. יש לי כאן תיאור של זה. אם אתה רוצה לקרוא. עם המשפט שלו. אז אנחנו אחרי זה נפנה אנשים להסתכל על החולצה של בחור נחמד. אז מישהו גם מתרגם, אני מניח. יש היום טלפונים, אפשר לעשות דברים מטורפים. אבל אחרי שהתברר ששביל החלב בעצם מורכבת בצורה מוכחת מהרבה מאוד כוכבים, אז היה מקום להתחיל לדבר על הצורה של הדיבור כבר לפני כן, אבל היה אפשר להתחיל לדבר בצורה יותר קונקרטית. כי צריך לזכור שבתקופה הזו גם קיבלנו את חוקי קפלר וקצת אחרי זה את חוקי ניוטון, ובעצם קיבלנו איזשהו רקע פיזיקלי שהיה אפשר לדבר עליו של איך בעצם הכוכבים האלה מוחזקים בצורה, מה שלא תהיה הצורה. היו כל מיני רעיונות. ב-1750 זה בעצם ההתייחסות הראשונה לשביל החלב בצורה שהיא איכשהו מזכירה את מה שאנחנו מכירים היום. תומאס רייט מפרסם ספר, ובו הוא כותב ששביל החלב זה למעשה, אנחנו לא מדברים על סתם איזשהו פיזור של כוכבים, אנחנו מדברים על ספירה, או נכון, שכבה ספרית שאנחנו נמצאים בתוכה, ואם אנחנו מסתכלים לאורכה אז אנחנו רואים את שביל החלב, אנחנו רואים חלק מאוד דחוס, ואם אנחנו מסתכלים פנימה לספירה או החוצה מהספירה, אז אנחנו רואים אזורים ריקים יותר, שזה באמת מתאים למה שאנחנו חושבים היום. והוא העריך שיש גם עוד גלקסיות כמו שלנו, כמובן שעוד לא קראו לזה גלקסיה, עוד מצבורי כוכבים כאלה שנמצאים ונפרדים מאיתנו לגמרי, רחוקים מאוד מאיתנו. 5 שנים אחרי זה, עמנואל קאנט, הפילוסוף והמדען, מפרסם ספר שבו הוא גונב ללא בושה את כל מה שתומאס רייט אמר, ומאז ועד היום הקרדיט ניתן פחות או יותר בבלעדיות לקאנט. זה לא לגמרי מדויק. קאנט לקח את הרעיונות של תומאס רייט, אבל הוא הרחיב אותם, והוא הביא את זה למצב שהוא עוד יותר קרוב ממה שאנחנו מכירים היום. הוא חשב במובנים של דינמיקה, במובנים של חוקי ניוטון, ואמר, טוב, לא יכול להיות שזה סתם ספירה שמוחזקת, אנחנו יודעים שכנראה גם יש איזשהו סיבוב, כנראה שהכוכבים נמצאים בדיסקה, ובאמת כנראה שיש איזשהם עוד דיסקאות כאלה,
כי כבר אז היה ידוע על, ברגע שהחלו להיות כוכבים, אז אזורים שנראו פשוט נקודת אור מרוחה התחילו להתברר, חלק מהם התחילו לראות שיש להם צורה ספירלית, וקאנט העריך שהנבולות הספירליות האלה הם מה שהוא קרא להם Island Universes, איי יקומים או יקומים, איים, איך שלא תרצו לקרוא לזה, גלקסיות נפרדות שנמצאות רחוק מאוד מאיתנו ולא קשורות אלינו, אבל בשלב הזה זאת היה לגמרי תיאוריה, עוד לא היה לו שום הוכחה, הוא לא ניסה להוכיח את זה יותר מדי, ולכן אנחנו נמשיך עוד קצת הלאה, בערך 20 שנה אחרי זה, נדמה לי שצ'ארלס מסיה מפרסם קטלוג שמבחינתו, שנקרא קטלוג מסיה עד היום. מבחינתו הקטלוג הזה הוא קטלוג של עצמים מעצבנים שגוזדים לו זמן. צ'ארלס מסיה היה צייד שביטים, הוא חיפש שביטים בשמיים נראים כמו, בדרך כלל כמו משהו מרוח, הם לא נראים כמו כוכבים רגילים, ולכן הוא גילה שכל פעם שהוא הוא נתקל באיזשהם עצמים מרוחים כאלה, כל מיני נבולות ודברים כאלה, אבל הוא לא מזהה ישירות, כי הטלסקופים אז עוד היו מאוד קטנים, הוא רק מזהה שזה משהו מרוח, וזה לא כוכב, אז הוא עוקב אחרי זה, ועוקב אחרי זה, ועוקב אחרי זה, ומגלה שהוא לא זז, ואז הוא חוזר לראשונים שלו, ומגלה שבעצם, בעצם הוא כבר בזבז על זה איזה חצי שנה של תצפיות לפני שנתיים, אז הוא פשוט התחיל לעשות רשימה של עצמים כאלה כדי להימנע מלבזבז זמן בתצפיות. פשוט הוא רואה משהו כזה, הוא הולך לרשימה שלו, הוא רואה, אוקיי, זה משהו שרשמתי כבר, אני לא צריך... זה M161. אז עוד לא היה M160, הקטלוג הראשון שלו היה משהו כמו 40 ומשהו עצמים. ב-150 השנה שאחרי זה בערך, התחילו להוסיף עוד ועוד עצמים לקטלוג הזה. רגע, M זה מסיה? M זה מסיה, אני תכף אגיע לזה. נוספו עוד ועוד עצמים לקטלוג הזה, אבל במקביל התצפיות הלכו והשתפרו והתחילו לגלות שהעצמים האלה הם עצמים יותר מעניינים מאשר סתם דברים שמפריעים לנו לחפש שביטים. התגלה שלמשל הנבולות הספירליות, כמו שהם קראו להם אז, בעצם מורכבות מכוכבים בפני עצמן, מה שהפך להם לעצמים הרבה יותר מעניינים. וגם העצמים האחרים התגלו כצבירי כוכבים או עננות גז, כל מיני דברים, עצמים שהם מעניינים מאוד בשמיים, מה שנקרא החלל העמוק, מחוץ למערכת השמש. היום יודעים שהקטלוג של מסיה שהורחב במשך הדרך מכיל את מרב הדוגמאות הכי מרשימות לעצמים כאלה, כמו גלקסיות וצבירי כוכבים ודברים כאלה. למעשה, מרבית הגלקסיות הכי מוכרות עד היום יש להם מספר עם M. אנדרומדה היא M31, M33, אני לא זוכר את השם שלה, אבל היא גם גלקסיה מאוד קרובה. מרבית הגלקסיות המוכרות יש להם מספר מסיה. בעצם התצפיות האלה המשיכו להצטבר, וכשאנחנו מגיעים לתחילת המאה ה-20, יש דיון אמיתי לגבי המהות של שביל החלב, הגודל של היקום. אנשים מפרסמים מאמרים ומאמרים סותרים ומאמרים שמפריחים מאמרים אחרים לגבי האם שביל החלב היא כל היקום, האם כל הכוכבים שאנחנו רואים כולם שייכים לשביל החלב, האם הגלקסיות, האם הספירלות, הנבולות הספירליות הן באמת עצמים בתוך שביל החלב או שהם עצמים מחוץ לשביל החלב. הוויכוח הזה מגיע לשיאו ב-1920, במה שמכונה היום כהוויכוח הגדול של האסטרונומיה, The Great Debate. שני אסטרונומים מאוד מכובדים, שייפלי וקרטיס, מגיעים לאיזשהו כנס בארצות הברית, כל אחד מהם מציג מאמר שהוא כתב, שסותר כמובן, סותרים אחד את השני. קרטיס היה אסטרונום ותיק, מכובד, שמרן, לטענתו שביל החלב הייתה, היא לא גלקסיה, היא לא הגלקסיה היחידה, הנבולות הספירליות הן גלקסיות בפני עצמן שנמצאות רחוק מאוד. וטענה נוספת שעולה, שהשמש שלנו נמצאת קרוב מאוד למרכז הגלקסיה שלנו, שזה היה הגישה המסורתית באותו זמן. דווקא הגישה שהוא הציג של הנבולות הספירליות הן גלקסיות נפרדות, זו הייתה גישה
מאוד חדשנית ולא כל כך מתאימה לו, אבל שוב, הוא היה אסטרונום מאוד מכובד, אז הוויכוח היה מאוד רציני. שייפלר לעומת זאת היה כוכב עולה, הוא היה אסטרונום צעיר, אבל הוא כבר התפרסם בזכות כמה תגליות מאוד מרשימות. הוא לעומת זאת טען ששביל החלב היא כל היקום, כל מה שאנחנו רואים שנמצא בשביל החלב, אבל הוא טען שהשמש לא נמצאת במרכז שביל החלב, אלא נמצאת כ-30,000 שנות אור, שזה קרוב מאוד למה שאנחנו יודעים היום. לאחר הצגת המאמרים שלהם הם באמת ניהלו ויכוח במשך כמה שעות. שנה לאחר מכן הם פרסמו עוד מאמרים, כל אחד פרסם מאמר שסותר את התיאוריה של השני, ובעצם מה שמאוד מיוחד בוויכוח הזה, שם אנחנו יודעים ששניהם צדקו ושניהם טעו, כי אנחנו יודעים שהשמש שלנו נמצאת כ-30,000 שנות אור ממרכז גלקסיה, אבל אנחנו יודעים גם שהנבולות הספירליות הן גלקסיות. הוויכוח לגבי הנבולות הספירליות היה מורכב. היה איזשהו אסטרונום אחר, חבר של שייפלי, שטען שהוא ראה את הספירלות האלה מסתובבות, שזה כמובן לא יכול לקרות בזמן סביר אם הן נמצאות מאוד מאוד רחוק. אחרי זה יסבר שהתוכניות האלה לא נכון. הוויכוח הזה הוכרע בסופו של דבר על ידי אדווין האבל ב-1923, שהוא השתמש באיזשהו סוג מסוים של כוכבים כדי למדוד את המרחק לאנדרומדה, והוא גילה שהמרחק הרבה יותר גדול מכל הערכה של גודל הגלקסיה, לא יכול להיות שהיא נמצאת שם, ובזה בעצם הוכרע הוויכוח הגדול של האסטרונומיה בתקופה הזאת. בזה בעצם מתמצא החלק המשמעותי של זה. מאז אנחנו מגלים מאוד מאוד גלקסיות, כבר יש לנו לא רק אמים שמגיעים עד 100 ומשהו, אנחנו מגלים עוד ועוד. בהתחלה התחילו לגלות אותם אחת-אחת, היום אנחנו בעשורים האחרונים כבר יש מה שנקרא סקרי גלקסיות, יש טלסקופים בחלל שצופים כל הזמן, מגלים עשרות, מאות אלפי, מיליוני גלקסיות. למעשה, כשניסיתי לבדוק כמה גלקסיות ידועות לאדם כרגע, אין מספר ברור, כי אפילו כי אפילו המספר הרשמי שמקבלים מהקטלוגים זה המספר של הגלקסיות שנמדד אליהם המרחק, שידוע עליהם איזשהו משהו מעבר לזה שהן גלקסיות. וככל הנראה, בנוסף לכמה מיליונים שה-SDSS, סלון, דיגיטל סקאי סרבי ועוד כמה סקרי גלקסיות גילו, יש כנראה עוד לפחות כמה מאות מיליונים, אם לא מיליארדים, של גלקסיות, וזה המצב שבו אנחנו עומדים היום. תודה רבה. תודה רבה. שלום! אז אני קרן, כולם מכירים אותי? לא. יופי, אז אני יכולה להגיד את ההקדמה שהתאמנתי עליה, שהולכת ככה. שלום, שמי קרן. אני רופאה שסיימה התמחות בהקדמה. אני רק מחכה לחותמת של ההסתדרות הרפואית, כדי שזה יהיה רשמי. ואני נשואה למהנדס חלל. ואני מפיקה את החללית. את היוטיוב בנושא חלל ובכלל. ולכן אין לי ברירה אלא להבין בנושאי חלל ובכלל. כמה שזה עצוב. עכשיו ככה. אני לשם שינוי כתבתי דברים, כי בניגוד לשנים שבהם הדבר הגיע לאירופה ובדיוק באיזה תאריך הוא הגיע לאיזה עיר, את זה אני לא זוכרת את זה ככה, ואז אני מתנצלת מאוד. וזה עובד ככה. בשנת 2013 ניגשו 6,000 אנשים. אתה לא אמרת על מה ההרצאה שלי. תגידי את. You suck, man. אני המרצאה הפמיניסטית שלכם להיום, על הנושא של נשים בחלל. גלי מרצה. גלי, גם לגלי מותר להרצות על נושאים פמיניסטיים. מאוד. ובכן, בשנת 2013 ניגשו 6,000 אנשים למיונים של נאסא, למיוני אסטרונאוטים של נאסא. כדי להיות אסטרונאוט בנאסא צריך 3 דרישות למלא. 1 זה אזרחות אמריקאית, 2 זה תואר אקדמי שני ומעלה לפחות, או 1,000 שעות טיסה, ויש כל מיני אפשרויות להמיר מא' לב'. אם יש לכם 500 שעות טיסה ותואר ראשון, אז זה מתקזז לתואר ראשון וחצי, ואז אפשר להוסיף עוד 4,000 שעות כמורה למדעים, וזה לא משנה, יש להם שם סולם המרה. והדבר השלישי זה בריאות טובה, שזה אומר משקל סטנדרטי, גובה סטנדרטים, אם יש בעיות ראייה שניתנות לתיקון על ידי משקפיים. עכשיו, באופן די מפתיע,
אני מכירה די הרבה נשים שעונות לקריטריונים האלה, כלומר נשים שיש להן תואר שני ומעלה, אני מכירה כמה כאלה, נשים שיש להן אזרחות אמריקאית אני מכירה פחות, אבל גם כאלה יש, אתה לא אישה, אל תנפף. אני עדיין לא אישה. ונשים בלי משקפיים, יש. ואכן את המיונים האלה עברו 8 אנשים, 4 גברים ו4 נשים, שזה כמעט כאילו שיעור הנשים באוכלוסייה הוא 50%. אני מאוד שמחה שכולכם יושבים, כי זה באמת נתון מפתיע. לא, אבל הנתון המפתיע באמיתי זה שרק בשנת 2013 זה הפעם הראשונה שחצי מהמעמדים שהתקבלו לתוכנית האסטרונאוטים הם נשים. למעשה עד היום בחלל היו 538 אנשים, מתוכם רק 58 היו נשים, שזה יוצא קצת יותר מ10%, אבל לא הרבה יותר מ10%. אבל את צריכה לדבר גם על כמה פנו למיונים. מבין האנשים שהלכו בחלל, שעשו EVA, שזה כולל אנשים שרק פתחו את הצוהר, הציצו החוצה, סגרו וחזרו פנימה, 209 אנשים בכלל, 9 נשים. 2 מהן רוסיות. זה לא מראה הרבה טוב על האמריקאים. לא, זה לא כזה מפתיע, כי בהתחלה זה היה עסק של טייסי קרב. אז עכשיו נדבר על למה זה היה. גם שם היו נשים. ובכן, לא באותו זמן. הסיפור של ילדים, לא לריב, יש מרצה על הבמה. אין במה. עכשיו, הבעיה הגדולה היא שבאמת הדרישות של נאס"א לא בעייתיות. באמת שלא. למעשה, גם כשפתחו את תוכנית החלל, גם כשהחליטו שאנחנו מגיעים לירח והתחילו עם תוכנית מרקורי, גם אז הן לא היו בעייתיות. הן היו יותר מחמירות כי לאף אחד לא היה מושג מה לעזאזל אנחנו צריכים לעשות בחלל, אבל בשום שלב הדרישה לא הייתה גבר. זה פשוט הדיפולט. בשנות ה-50 כשהחליטו להקים את התוכנית של בואו נלך לשים בן אדם על הירח, כי זה מה שבא לנו, הדרישות היו קצת יותר גבוהות, כן, היה צריך שעות טיסה, היה צריך תואר אקדמאי כלשהו, היה צריך בריאות טובה, היה צריך אזרחות אמריקאית אם אתה אמריקאי, היה צריך אזרחות רוסית אם אתה רוסי, אבל לא הרבה יותר מזה. תוכנית מרקורי, האוריג'ינל 7, 7 האסטרונאוטים הראשונים שאמרו אנחנו נקפוץ על הירח, ביניהם היה, אנחנו נגיע לחלל, סליחה, מהנדס חלל עושה לי כזה. אבל חלק. ביניהם שמות כמו ג'ון גליין ואלן שפרד ואנשים נוספים, גס גריסום, נכון? היו גברים, אני לא יודעת אם שמתם לב. דוקטור לבלייס, שיש לו את השם של הנבל הגדול מסרטי המדע הבדיוני, היה הרופא שאחראי על הניסויים שעשו, סליחה, על הקריטריונים הרפואיים שאפשרו למועמדים להתקבל לתוכנית של נאס"א. והוא עבר על הקריטריונים ואמר, לא נראה לי שיש בעיה שאישה תעשה את זה. זאת אומרת, כושר, סבבה, יכולת לעמוד ב3 חוקני בריום ביום, פאן, אבל נשים בממוצע קטנות יותר מגברים. הן שוקלות פחות, הן נמוכות יותר, ואני מדברת על נשים בממוצע, אני לא מדברת על בריאן מבית אריאל או איך שלא קוראים. בדיחה למשחקי הכס, יש 2 שצוחקים בקהל, זה ממש עצוב. אז למה שלא נשלח נשים לחלל? ואז הוא אמר לעצמו, אוקיי, יכול להיות שנשים לא מספיק טובות, כי זה ה-50s, אז יכול להיות שהן לא מספיק טובות, בואו נבדוק אותם. הוא פנה לג'רי קובי, הייתה טייסת ניסוי, היא קבעה, אלוהים יודע כמה, 3 CA אביוניקה בארצות הברית, היא הוכתרה לטייס השנה. טייס השנה, היא הייתה אישה. באותם שנים, הוא פנה אליו והיא אמרה, יאללה, בוא ננסה. אז הוא בחן אותה, עושה לה את אותם בחינות של האסטרונאוטים, שהוא הכיר מצוין, מכיוון שהוא תכנן את הבחינות לאסטרונאוטים, והיא לא רק שהיא עמדה בהם בהצלחה, התוצאות שלה היו יותר טובות משל הגברים. ואז הוא אמר, אם זה אני לא יכול לגשת לנאס"א, כי הם לעולם לא יאמינו לי, כדאי שנמצא עוד אנשים. אז הוא אמר, את מכירה איזה מישהי או 2 שתרצה לטוס לחלל כזה? והיא אמרה, כן, אני מכירה את זה, 20 וכמה. הם עברו על הרשימה, את הרשימה הסופית עברו 13 נשים, כולל ג'רי קובי. 13 נשים שעמדו בהצלחה, flying colors, בדרישות הבריאותיות מהאסטרונאוטים, כולל 3 חוקני בריום ביום. קראו להם המרקורי 13, והוא אמר, אוקיי, אני צריך לגשת עם זה לנאס"א, אבל הם בטח יכשילו אותי, אז כדאי שאני אראה להם שהן כן יכולות לעבור את תוכנית ההכשרה של אסטרונאוטים. באותם שנים האסטרונאוטים היו צריכים לעבור א', בדיקות פיזיקליות, שכאמור הם עברו, ב', בדיקות פסיכולוגיות, וג', סימולציות טיסה מאוד מאוד קשות.
אז הוא הרים טלפון לחבר שלו, פסיכיאטר, שהעביר את ג'רי קוב את כל המבחנים הפסיכיאטריים. ואחרי זה הוא קפץ למתקנים של הצי בפנסקולה. פנסקולה, תודה לכל האנשים שכן מכירים את השמות של ערים בארצות הברית. והעביר שם את ג'רי קוב את סימולציית הטיסה, שגם אותם היא עברה מצוין. ואז כשהיה לו ביד את כל הרשימה הזאת, הוא אמר, אוקיי, אני צריך להעביר עכשיו את שאר 12 אנשים את כל הדברים, כדאי שאני אודיע לנאסא שנשים גם יכולות להיות טייסות. זה כל כך מגניב, יהיה לנו הרבה יותר אנשים להטיס לחלל. ואז הוא הלך עם הנתונים האלה לנאסא, ואתם יודעים מה נאסא אמרו לו? לא. יפה. מה? ילד בן 10. לא. ואז נאסא אמרה, לא, אתם לא מבינים. אנחנו לא יכולים לקבל את 13 אנשים שהבאת לי, שהם כולן טייסות, חלקן טייסות שהשתתפו במלחמת העולם השנייה, לכולן יש רקורד מטורף, חלקן שברו שיאי עולם בטייס, כי רק טייסי ניסוי של מטוסי סילון יכולים להיות אסטרונאוטים. מה אמרת? לא מרשים לנשים להיות טייסות ניסוי של מטוסי סילון? אוי, חבל. הרבה שנים אחר כך אמרו שזה מכיוון שהם לא רצו שנשים ימותו בחלל. גם אני מאמינה לזה. אז זהו. בזמן שהאמריקאים התבחבשו להם עם השטויות האלה, הנשים האלה לא קיבלו את הלא, דרך אגב, הם הגישו מכתבים לקונגרס, הקונגרס קיים ישיבה מאוד גדולה, וב-1962 הודיע שנשים לא כשירות לטוס לחלל, נאסא כבר הכשירה 9 אסטרונאוטים, אין לנו סיבה להמשיך עם זה, אז לא. בזמן הזה הרוסים אמרו, אוקיי, האמריקאים לא רוצים להטיס נשים לחלל, סבבה. כל פועלת טיפשה וחסרת השכלה מרוסיה יותר טובה מכל הגברים האמריקאים, תעשה ניסוי של מספר. ואז הם עשו את מיוני הקוסמונאוטים שלהם. הדרישות להיות קוסמונאוט זה גובה של 1.5 מטר עד 1.70 מטר, משקל של 60 ומשהו קילוגרם, ומישהו ללא השכלה. מה עם החוקני בריום? לא, הם לא היו חוקני בריום. אז אני מצטערת. זה לא עומד כזה. הם הצליחו למצוא מספיק נשים שיעמדו בכל הקריטריונים שלהם, בין השאר ולנטינה טרשקובה, שהייתה בחורה מאוד נחמדה, שעבדה הישיתיונות במפעל טקסטיל בבוקר ולמדה בתיכון בלילה, כי לא השלימו, כי אחרי 8 שנות לימוד העיפו אותה מהבית ספר, כי הייתה צריכה לעזור לפרנסת ההורים שלה, וכל אנשי תוכנית החלל הרוסית אמרו, הנה פועלת טיפשה, בואו נהפוך אותה לקוסמונאוטית, והיא באמת טסה לחלל ב-1963. הפכה להיות האישה הראשונה בחלל. ואז הכל היה בסדר, הכל היה סבבה. שאר הנשים שהתאמנו איתה בתוכנית הקוסמונאוטים כבר לא העלו אותה לחלל, כי לא היה צריך, כי היה ברור שהאמריקאים לא הולכים לעשות שום דבר, אז בשביל מה לעלות עוד אישה לחלל? עד שהרוסים שמעו שהאמריקאים הולכים לעלות את סאלי רייד לחלל. ב-1983. אז מהר ב-1982 הם העלו את האישה, את הקוסמונאוטית השנייה לחלל, וגם נתנו לה לעשות פעילות מחוץ לספינה, נתנו לה לעשות EVA, והיא עד היום הקוסמונאוטית היחידה שעשתה אי פעם EVA מתוך כלל הקוסמונאוטים ב-1983. אז ב-82 הם שיגרו את, הייתי צריכה לכתוב את זה כי זה סבטלנה סביצקיה, רוסים בקהל? סביצקיה. סביצקיה, תודה, סביצקיה. סבטלנה סביצקיה ב-1982 הפכה להיות הקוסמונאוטית השנייה בחלל. אז האמריקאים שיגרו את סאלי רייד, ואז הרוסים שלחו מחדש את סבטלנה כדי שהיא גם תצא מהחללית, ואז האמריקאים שלחו את קאתי סליבן משהו כמו כמה חודשים אחר כך כדי שגם היא תצא מהחללית, ועדיין נשים היו בסך הכל, היי, הנשים שלנו יותר טובות מהנשים שלכם, אבל הדיפולט הוא גברים. תמיד. ולנטינה טרשקובה הייתה המפקדת של המשימה שלה, בין השאר כי הייתה הבן אדם היחיד בקפסולה ששלחו החוצה. מפקדת המשימה הראשונה שהאמריקאים שלחו לחלל, זה היה 30 שנה אחר כך ב-1999. הצ'אלנג'ר התפוצצה באטמוספירה. בואו לא נדבר על צ'אלנג'ר. זה מעניין שזה הם התנגדו בגלל שהם לא רצו שנשים ימותו. לא. Anyway, to sum it all up,
לפני שיואב יוריד אותי מהבמה, כי אני רואה אותו עושה ככה כל פעם. היום בנאסא יש 49 אסטרונאוטים פעילים, מתוכם 12, אני כתבתי את זה כי לא האמנתי למספר, אנחנו בשנת 2014, יש רק 12 נשים שהן אסטרונאוטיות פעילות. שזה אומר שאשכרה שולחים אותם לחלל. כאשר האמריקאים החליטו לבדוק את ההשפעות של שליחת אדם זקן לחלל, אז הם שלחו את ג'ון גלן. ולא את ג'רי קוב שעדיין חיה ועדיין שוברת שיאי עולם בתעופה, כי היא אישה. וג'ון גלן כבר היה בחלל. כן, ג'ון גלן, פאני סטורי. כאשר הוועדה של הסנאט התכנסה כדי להחליט אם כדאי לשלוח נשים לחלל או לא לשלוח נשים לחלל, אז הוא העיד בפניהם שגברים יוצאים למלחמה וגברים חוזרים הביתה ובונים מטוסים, ולכן גברים בוחנים את המטוסים שהם בונים, ולכן אין ברירה, זה הסדר הטבעי של הדברים, ונשים צריכות להישאר בבית. על ג'ון גלן אני יכול להגיד עוד כמה דברים. לא, אנחנו נעצור את מה שיש לי להגיד על ג'ון גלן. בן כמה הוא? כמה זקן? 70. לדעתי הוא כבר, אבל אני לא בטוח. הוא מספיק מבוגר בשביל שישלחו אותו לחלל על מחקר. Old enough to know better. כן. הבעיה היא שהחברה שלנו משתנה לאט מדי. מדע, כמו שכולם פה יודעים, הוא לא מגדרי. זה לא משנה מה יש בין הרגליים, מה שמשנה זה מה שיש בין האוזניים. והמון נשים עשו המון פריצות דרך במדע, ושינו את העולם שוב ושוב ושוב, אבל עדיין החלל חסום בפנינו. עד עכשיו, שסוף סוף יש חצי נשים וחצי גברים, אז אם יש פה מישהו עם אזרחות אמריקאית, קדימה, לכו לשנות את הניסוי הזה. תודה! שלום, אני גלי גולן. מישהו כאן לא מכיר אותי? אוקיי, אני גלי גולן. והפעם כאילו, היו לי כל מיני רישומים וכאלה, וכמובן נשארתי אותם בבית, אז אני אסתדר בלי. סליחה? את רוצה את הרשימות שלי? יאללה, תביא, נראה מה אני יכולה לעשות איתם. אבל מה שאני עומדת לדבר איתכם עליו, זה על מדע בדיוני, כי אני לא מדברת על מדע, אני מדברת על מדע בדיוני, שמערב, או יותר נכון, לא מערב טיסה לחלל. עכשיו, היום בתור חובבי מדע בדיוני, אנחנו רגילים לחשוב על מסע לחלל כעל חלק אינהרנטי ואינטגרלי, כלומר בלתי מופרד ממדע בדיוני. אנחנו חושבים על מדע בדיוני, אנחנו כמעט בהכרח לפחות חושבים, לפחות מעלים בדעתנו את התמונה או את העלילה של מסע בחלל. עכשיו, קודם כל, גם אם אנחנו עכשיו נחשוב על זה לרגע, אנחנו נראה שזה לא מחויב המציאות, נכון? יכול להיות מדע בדיוני, יכול להיות סיפור מדע בדיוני, ספר מדע בדיוני, סדרת מדע בדיוני, שלא עוסקת בכלל במסע לחלל. בין אם אנחנו מדברים על מסע בזמן, בין אם אנחנו מדברים על יקומים אלטרנטיביים, בין אם אנחנו מדברים על דברים כמו מלחמת העולם השלישית, אפוקליפסה על כדור הארץ, אנחנו מדברים על הנדסה גנטית, אנחנו מדברים על מציאות וירטואלית, כלומר, כל אלה הם נושאים שהם גם כן מאוד מאוד אינגרנטיים למדע הבדיוני, אבל הם לא מחייבים מסע בחלל, נכון? ואם מסתכלים על זה אפילו יותר בזהירות ורואים מה המקום של מסע בחלל במדע הבדיוני, אנחנו רואים שבעצם המסע בחלל באיזשהו שלב, וכמובן שתכף נגיע לדבר על באיזה שלב, נעשה לחלק אינהרנטי מראיית העתיד שלנו. כלומר, בדרך כלל, אם היום אנחנו מוצאים מדע בדיוני שאינו עוסק במסע בחלל, או אינו לפחות מזכיר אותו, כן? יכול להיות איזשהו סיפור מדע בדיוני שמתרחש על כדור הארץ, כשברקע יש מושבות בחלל, או לפחות מושבות ב-low earth orbit מסביב לכדור הארץ. יכול להיות מדע בדיוני שמתרחש על כוכב לכת אחר שמיושב, כאילו על מושבה של בני כדור הארץ, ומה שמתרחש שם, ולא מספרים אקטיבית על מסע לחלל, אבל ברקע כמובן יש מסע בחלל. איפשהו במהלך 100 השנים האחרונות, מסע בחלל נהפך לחלק בלתי נפרד מאיך שאנחנו רואים את העתיד שלנו כשאנחנו מספרים סיפורי מדע בדיוני. עכשיו, זה לא תמיד היה ככה. לא תמיד ראיית העתיד של המדע הבדיוני בהכרח כללה מסע בחלל. עכשיו, אני תמיד אומרת שאני מאוד אוהבת לעשות את ההרצאות האלה, כי הן מכריחות אותי לעשות מחקר ולתקף בעובדות ובמספרים ובתאריכים, כל מיני דברים שככה
יש לי תחושה לגביהם, בגלל שאני קוראת הרבה מדע בדיוני. ומה שאני עשיתי למענכם, קהל יקר, זה אני הלכתי ואני הוצאתי את הרשומות של זוכי ההוגו מאז שיש הוגו, והסתכלתי על הספרים ועל הסיפורים הקצרים שזכו מאז, כאילו יש את זה מ-1900, תחילת שנות ה-50, ובאמת אפשר לראות שם שכמעט כל הסיפורים, כמעט כל הספרים עוסקים או לפחות נוגעים במדע בדיוני, מה שאומר שצריך ללכת יותר אחורה. ואכן הלכתי יותר אחורה, הלכתי לשנות ה-40, הלכתי לשנות ה-30, הלכתי לשנות ה-20, הלכתי אפילו עד למאה ה-19, שזה פחות או יותר ההתחלה של מדע בדיוני, וכל מי ששמע אותי מרצה על ההיסטוריה של מדע בדיוני יודע גם למה, אז לא נחזור על זה. ונקודת המהפך היא איפשהו בשנות ה-40. כלומר, הפעם האחרונה, ואני כבר אדבר עליהם, שאנחנו רואים סיפורים שבהם יש עתיד, כאילו שמדברים על עתיד המין האנושי, ולא עתיד אפוקליפטי, כן? לא הרסנו את עצמנו ולכן אנחנו חזרנו לתקופת האבן, כלומר, עתיד לא אפוקליפטי שאין בו מסע לחלל, זה בשנות ה-30, פעם האחרונה שאנחנו רואים את זה. שנות ה-40, שנות ה-50 ואילך, העתיד היחיד שאנחנו יכולים לראות שאין בו מסע בחלל, זה בהכרח עתיד אפוקליפטי. כלומר, אם אנחנו לא נצא לחלל, זה כי אנחנו ירינו לעצמנו בברך, כי אנחנו מטומטמים והבאנו על עצמנו את מלחמת העולם השלישית. עכשיו, מבחינה היסטורית מדעית, כן, מחקרית, די קל לראות. מה היה לנו בשנות כזה, סוף שנות ה-30, שנות ה-40, שנות ה-50? אוקיי, טוב. היה לנו, לא, מלחמת העולם השנייה, וכל מי שסבב סביבה, כן, שנות ה-40. שנייה, וגם הכוח האטומי, לא? וגם הכוח האטומי, כן, גדול. מה שהיה לנו, שנות ה-30, שנות ה-40, שנות ה-50, היה לנו את מלחמת העולם השנייה, ואת כל ההתפתחויות הטכנולוגיות והמדעיות סביבה, שכללו באמת את נושא הכוח האטומי, ואת נושא פיתוח הרקטות. היום אנחנו חושבים על תעופה, כולל על תעופת סילון, כולל על תעופה רקטית, כעל משהו שמובן מאליו. זה לא היה, כן? אנחנו לא עד כדי כך רחוקים מבחינה כרונולוגית מהאחים רייט, רבותיי, אם אנחנו מסתכלים על זה ככה. במשך הכמה עשורים האלה של החצי הראשון של המאה ה-20, התפתחה הטכנולוגיה, ההנדסה, הדלק, שאפשר לנו בסופו של דבר לצאת מבאר הכבידה של כדור הארץ. ולכן בשנות ה-30, לפני שהיה כל זה, אנחנו יכולנו לראות דוגמאות לעתיד של המין האנושי שלא כלל מסע בחלל. והיום כשמסתכלים על זה, זה מאוד מאוד מוזר. מישהו קרא כאן את מרד הולכי הרגל מ-1930? אוקיי, סליחה. סליחה? גלי קראה את מרד הולכי הרגל מ-1930, נכון. זה סיפור נפלא שמדבר על עתיד המין האנושי, לוקח אותנו אלפי שנים אל תוך העתיד, צופה התפתחות טכנולוגית, דרך אגב, שהיא מאוד מעניינת, אם חושבים על זה שראו אותה בשנות ה-30, הוא צופה התפצלות אבולוציונית של המין האנושי לשניים, הולכי רגל ונוסעים. כאשר הנוסעים הם אנשים שנעשו כל כך מכורים לטכנולוגיית הניידות, כלומר למכוניות, עוד פעם, אנחנו מדברים על שנות ה-30, כן? אנחנו מדברים תקופה שלפני פורד, לפני המכונית לכל בית באמריקה. אז אנשים שכל כך התמכרו לנוחות של ניידות, שהם בעצם איבדו את השימוש ברגליים. כשאנחנו לא מדברים על התנוונות שרירים מזה שמגיל 0 לא נוסעים ברכב, אלא התפצלות אבולוציונית. כלומר, באיזשהו שלב, הילדים של האנשים האלה שאף פעם לא השתמשו ברגליים שלהם כדי ללכת, אלא רק נסעו ממקום למקום במכוניות ממונעות, איבדו את השימוש ברגליים והעבירו את התכונה הזאת באופן תורשתי לילדים שלהם, וכך יש לנו ענף של המין האנושי שבעצם אינו מסוגל להשתמש ברגליו כדי ללכת, אלא חייב מנוע, חייב מכונית, ואז יש לנו עוד ענף שזה הולכי רגל שסירבו לנסוע במכוניות, ולכן שמרו על השימוש ברגליים ונשארו אנשים בריאים ובכושר. אתם יכולים לנחש מהכותרת מרד הולכי הרגל לאן הסיפור הזה הולך, אבל בתכלס זאת לא הפואנטה. הפואנטה כאן שיש לנו סיפור שצופה אלפי שנים לתוך העתיד, שצופה התפצלות אבולוציונית של הענף שעליו אנחנו עומדים, של המין האנושי, ובכלל לא מערב טיסה לחלל.
לא סתם לא מערב טיסה לחלל, יש שם באיזשהו שלב איזשהו דיון, כן, לאיזושהי משפחת נושאים, כן, שכבר אני לא יודעת כמה דורות לא הלכו ברגל, נולדת genetic throwback, כן, ילדה שמשהו בגנים שלה התחרפן והרגליים שלה עובדות, חלילה וחס, איזו בושה, ומביאים כל מיני רופאים שיבדקו אותה, ואחד הרופאים, איזשהו מדען זקן, ובא בימים אומר, אנחנו חקרנו את כל העולם, חקרנו עד תחתית האוקיינוס העמוק ביותר, המטוסים שלנו התחככו בסטרטוספירה, אלפי שנים בעתיד, ולא מצאנו בלה בלה בלה, לא משנה. כלומר, אם אנחנו רואים ב-1930 צפייה לעתיד, אלפי שנים לעתיד, שלא רק שבני האדם לא יצאו לחלל, את הסטרטוספירה אנחנו לא הצלחנו לעבור. Last and First Man של אולף סטייפלדון, ספר שאני תמיד מזכירה, גם כן מסוף שנות ה-20. מדובר שם על מיליוני, עזבו אלפי, מיליוני שנות אבולוציה, שבו האדם משתנה באופן מהותי, המבנה שלנו, של הגוף שלנו משתנה, של המוח שלנו משתנה, וכל זה במהלך מיליוני שנים על כדור הארץ. רק ממש בסוף הספר, בסוף ה-Last and First Man, כשבני האדם, כשהשמש שלנו עומדת להתפוצץ ולהפוך לנובה, אז בני האדם מתוך כורח המציאות חייבים לצאת לחלל על מנת ליישב כוכבי לכת אחרים. אבל עוד פעם, במשך מיליוני השנים לפני זה, במשך כל הגלגולים הטכנולוגיים והאבולוציוניים שהמין האנושי עבר, הכל התרחש על כדור הארץ. ועוד פעם, היו עוד כל מיני סיפורים כאלה משנות ה-20, משנות ה-30, ואז היה לנו את המהפך של שנות ה-40, שנות ה-50, המהפך הטכנולוגי, אבל מעבר לזה, היה גם מהפך תודעתי. אני עומדת עכשיו לשאול אתכם שאלה, ואני רוצה שכאילו תענו לי באמת את האמת, with a show of hands, כן, תרימו יד. כולנו כאן חובבי מדע בדיוני ומדע, כן? כמה מכם באמת ובתמים, כן, באמת, מאמינים שהמין האנושי עומד להגיע לחלל, לא כמו שאנחנו מגיעים היום, אלא כמו שארתור סי קלארק ואייזק אסימוב ורוברט היינים, להגיע לחלל עם מושבות בחלל, ואולי טיסה מהירה ממהירות האור. זה עובד כבר 1000 שנה, ב1000 שנים הקרובות. מישהו עם הערכה, כאילו הייתי אומרת שחצי, פחות מחצי מכם, פחות מחצי. אני למשל לא מאמינה בזה, אוקיי? אדם משוגע ליישב, משהו בוא נשאר במערכת השמש, ליישב את מערכת השמש, אוקיי? יש כאן מישהו שמאמין שכאילו רוצה להצטרף? נגיד שחצי. שנות ה-40 וה-50, הסופרים הדומיננטיים ביותר והקוראים הדומיננטיים ביותר, כי עוד פעם, היום מדע בדיוני זה איזה מין עולם ענק כזה. שנות ה-30, 40, 50 של המאה הקודמת, זה לא היה כך. זה היה ז'אנר קטן שהתפתח בארצות הברית בקרב מתי מעט יחידי סגולה ומטורפים לדבר. גברים ונשים, דרך אגב, שאף אחד לא יגיד לכם שלא נשים, כן? אבל כולם היו משוגעים לדבר, שהיו מטורפים אחרי ההתפתחויות הטכנולוגיות החדשות ביותר, ששוב, היו הרבה מאוד סביב רקטות וסביב תעופה וסביב כוח אטומי. ואנשים שכתבו את הסיפורים האלה, שעד היום אנחנו זוכרים את שמם, כן, אמרתי, אייזק אסימוב, רוברט הייני, ארתור סי קלארק, קמפבל, כן, ג'ון קמפבל, האמינו באמת ובתמים בכל רמה חבריהם ושס"ג ידיהם, שאנחנו יום אחד, ויום אחד לא רחוק, כן, תחשבו על הפיוטר היסטורי של הייני, מבחינתו כבר אמורה להיות מושבה על הירח עכשיו, 2014, זה אמור להיות כבר אחרי המרד שבו הירח משתחרר מכדור הארץ, כן? האנשים האלה האמינו באמת ובתמים שיהיה מסע בחלל, והקוראים שלהם ספגו את האמונה הזאת שלהם והעבירו אותה הלאה לדור הבא של הקוראים והכותבים בצורה שבה זה נהפך לחלק אינהרנטי מהמדע לא! מהמדע הבדיוני! לא בשניות. אוקיי, 5 דקות. בצורה שבה זה נהפך לחלק אינהרנטי מהמדע הבדיוני, ועוד פעם, זה לא היה חייב להיות ככה, יש אופציות אחרות, אבל השינוי הטכנולוגי פלוס האנשים שהיו מעורבים בקריאה ובכתיבה של מדע בדיוני באותם שנים, וההשפעה שהייתה להם על הז'אנר ועל הקוראים והכותבים, על הדור אחרי של קוראים וכותבים, הכניס את המסע בחלל למדע הבדיוני בצורה שאינה ניתנת להפרדה. ואני חושבת שאנחנו רואים את זה בצורה הכי טובה בשנות ה-50, אחרי שאירע המהפך הזה.
כי 100 השנים האלה, לא רק שאנחנו כבר לא רואים מדע בדיוני שמדבר על העתיד והוא לא אפוקליפטי, כן, ברגע שהוא אפוקליפטי אז כולנו כאן בחורבות רדיואקטיביות מנסים למצוא חלזונות לארוחת ערב, אין לנו זמן לחקור את החלל, אבל עתיד לא אפוקליפטי שאין בו מסע לחלל, אנחנו כבר לא רואים, חוץ מכמה דוגמאות מאוד ספציפיות שבהם מדובר על אובדן. יש שני סיפורים של אייזק אסימוב, שאני בטוחה שאתם מכירים. אחד זה הספר קץ כל זמן. מכירים? כמה קראו כאן את קץ כל זמן? סבבה. אז רק בקצרה, מדובר שם על עתיד מאוד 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 רחוק, כן, מאות אלפי שנים, שבני אדם לא יצאו לחלל, מכיוון שבמקום לצאת לחלל, במקום לחקור את החלל, הם חוקרים מסע בזמן, הם מצאו דרך לעשות מסע בזמן, אבל הפואנטה של כל הספר הזה, זה שזה היה טעות. שבני אדם השקיעו את המרץ ואת האנרגיות המחקריות שלהם בכיוון הלא נכון, בכיוון המחקר הזמן במקום מחקר החלל, ולכן יום אחד בעתיד המאוד מאוד רחוק, כשסוף סוף בני אדם יפנו אל החלל, הם כבר יגלו שאין מקום, שכל הגזעים החייזריים המרובים של היקום השתלטו על כל הנדלן הממש ממש טוב ביקום הקטן והמסכן שלנו שאין בו מקום, ובני האדם יסתכלו החוצה, יראו שאין להם מקום, ייכנסו לדיכאון, והמין האנושי יגבה. כלומר, יש כאן איזושהי אמירה, שאם אנחנו לא נשקיע את האנרגיות המשאבים שלנו ביציאה לכוכבים ובחלל, אנחנו נעשה טעות שיעלה לנו בעתיד ובחיים של המין האנושי. עוד דוגמה, ופה סיפור קצר של אייזק אסימוב, גם כן מ-1954 כזה, שבו חייזרים יותר חזקים, יותר חכמים, יותר מוצלחים מאיתנו, עושים איזשהו הוקוס פוקוס עם חוקי הפיזיקה, ומבטלים את כל הנושא של כוח אטומי. אי אפשר יותר לבקע אטום, אל תשאלו אותי איך זה עובד. והמטרה של זה, זה למנוע מבני האדם לצאת לחלל. כי אנחנו מסוגנים מדי, פראיים מדי, בלה בלה בלה, נפר את האיזון הקוסמי. כלומר, יש כאן איזושהי גזילה של העתיד שלנו, של הזכות שלנו, לצאת לחלל. עוד דוגמה, קצת שונה, אבל מאותה תקופה, 1955, The Climbing Wave. The Climbing Wave של מרגרט זימר ברדלי, מריון זימר ברדלי, שמדבר על זה שבני האדם יוצאים לחלל, מיישבים את מערכת השמש ואפילו שולחים ספינה ליישב את אלפא קנטאורי, אבל אחר כך מחליטים לוותר על זה, נסוגים מהמושבות שלהם וחוזרים לכדור הארץ, כי הם אומרים בעצמם, אנחנו קודם צריכים לפתור את הבעיות שלנו בבית, אחד עם השני, לפני שאנחנו יוצאים לחלל. אבל שימו לב באמירות שיש בכל הסיפורים האלה, כלומר, ברגע שעשינו את הקפיצה הזאת, אחרי שנות ה-30-40 ונכנסנו לשנות ה-50, מסע בחלל כבר נתפס בתוך הז'אנר של המדע הבדיוני כחלק טבעי מהעתיד של המין האנושי. כלומר, אם אין מסע בחלל, זה כי אחד, אנחנו עשינו משהו לא בסדר, השמדנו את עצמנו, שתיים, מישהו מבחוץ לקח לנו את האפשרות הזאת וגזל מאיתנו את הזכות המולדת שלנו, או שלוש, אנחנו עשינו טעות, התבלבלנו, מכרנו את מכורתנו בנזיד עדשים והחלטנו ללכת על משהו אחר במקום מסע בחלל, ויום אחד זה יעלה לנו. אז סיכום זריז, כי אין לי זמן, למרות שיש לי עוד הרבה על מה לדבר איתו. המסע בחלל היה רק אחד מהנושאים הרבים שנכנסו לתוך המדע הבדיוני בתחילת המאה ה-20. סט של נסיבות שערב התקדמות מדעית טכנולוגית מאוד מאוד מהירה סביב נושא מאוד מסוים בשנים קריטיות, שנות ה-30, 40, 50, של מתי שהמדע הבדיוני התפוצץ כסוגה ספרותית, ואנשים שכתבו באותה תקופה והתלהבו מהנושא של מסע לחלל, בין השאר כי הם היו חלקם מדענים בעצמם. החותם שהם השאירו על המדע הבדיוני ועל דור ההמשך של קוראי וכותבי המדע הבדיוני, אומרים שהיום, בצורה כאילו שנראית לנו טבעית לגמרי, המסע בחלל הוא חלק טבעי מהמדע הבדיוני, וקשה לנו לדמיין אותו. תודה רבה כאן. אבל אני לא דיברתי בכלל על סייבר פאנק. וגיאופיזיקאי. שכחת להגיד תודה לאגודה הישראלית למדע בדיוני. ותודה רבה לאגודה. על התקציב שנתנה לנו בשביל כיבוד ודברים כאלה. וקרם שיזוף. כן. ומים. אתם רואים כל מי שאמר אנחנו בצל? כשתהיו עגבנייה. אני ברחתי. כן, זה על החשבון שלנו. מי שבצל קר לו. איך אנחנו מגיעים היום לחלל? חליל.
חללית. יפה. יש לנו חללית כזו, אבל החללית הזו עם האיש בפנים לא פשוט טסה ככה מהקרקע כמו בסרטים מצוירים, היא נמצאת כאן בערך, ומתחתיה טיל ענק שגדול ממנה בהרבה, שוקל ממנה בטילים מודרניים בערך פי 30, כשזה לא טיל מאויש, כשזה טיל מאויש זה הרבה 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 יותר גדול. וככה הטיל ממריא למעלה, לחלל, כשבסופו של דבר הוא גומר את הדלק שלו, נשאר רק המטען שרצינו לשים בסופו של דבר בחלל, והמטען הזה עושה את מה שהוא עושה. אבל כל הטיל הענק הזה, שהוא כמעט כולו מערכות הנעה ודלק, משתמשים בו פעם אחת וזהו. שזה נשמע קצת מטופש, אנחנו לוקחים איתנו את המנוע ואת הדלק, ובסופו של דבר זה שימוש חד פעמי ואחר כך צריך לזרוק אותם. אז למה זאת? למה זה ככה והאם יש דרכים אחרות? אז קודם כל, נגיע לזה. אז קודם כל הצרה היא בכדור הארץ הזה, שאנחנו חיים עליו, שלא נותן לנו לעזוב כל כך בקלות. כדור הארץ זה גוף ענקי, וכמו כל דבר ענק שיש לו הרבה מסה, יש לו גם כוח משיכה די חזק. ובשביל להגיע לחלל צריך איכשהו להתגבר על זה. אז הדרך שיש לנו כרגע להתגבר על זה, זה טילים ענקיים. זה בעצם הדרך היחידה שלנו לעשות את זה. ובגלל שאי אפשר לקחת כאלה מסות ענקיות כל הדרך עד למעלה, אז הטיל מחולק לשלבים. ברגע ששלב אחד גומר את הדלק שלו, אז פשוט משליכים אותו, כי המשקל הזה מיותר מרגע זה. ואז הטיל ההמשך, השלב השני, מפעיל את המנועים שלו, וכשהוא גומר את הדלק מתנתק, והשלב השלישי ממשיך וכן הלאה. בדרך כלל אין יותר שלבים מזה, למרות שאידיאלית, ככל שיש יותר שלבים זה יותר יעיל, אבל מעשית, ככל שיש יותר שלבים, יש יותר תקלות. אז זה לא באמת אפשרי. וזה מצב לא כל כך טוב לנו, כי זה הופך את כל העסק הזה לנורא נורא יקר. תחשבו שאם היינו רוצים לטוס לארצות הברית, היינו נכנסים למטוס, טסים לארצות הברית ומשליכים את המטוס לפח. זה לא הגיוני, או אותו דבר עם הכלי רכב, למרות שיש אנשים שעושים דברים כאלה עם כלי רכב. פרטים. זה לא מעשי ואי אפשר ממש להתקדם ככה, במיוחד כשאנחנו צריכים להגיע למקומות רחוקים. כשאנחנו רוצים להגיע למקומות רחוקים, אנחנו צריכים טילים עוד יותר גדולים, ואז הבעיות שלנו רק לעשות יותר גדולות, מה שאומר שאנחנו יכולים לקחת למקומות רחוקים רק מטענים קטנים. למשל, החלליות שנאס"א שולחת לירח או למאדים בשביל להקיף אותם בסך הכל, אפילו לא בשביל לנחות ודברים כאלה, מדובר על חלליות ששוקלות 300 קילו. זה נחשב חללית קטנה. כשאפולו נחתו על הירח, הם שלחו לירח 45 טון. בשביל זה היה צריך את הטיל הכי גדול ever. טילים שאין יותר כאלה היום. כי אף אחד לא נוחת על הירח עם אנשים. אבל זו לא שיטה טובה במיוחד. הבעיה היא שכרגע אין לנו שיטה אחרת. אבל חשבנו בעבר כבר על כל מיני שיטות אחרות. למשל, בספר מכדור הארץ לירח של ז'ול ורן, השיגור שם לירח מתבצע איך? תותח. התנגדות האוויר הזניחה. תותח על שהצוות נכנס לתוך הפגז, פיצוץ גדול וטסים לירח. והצוות מגיע הבעיה היא שבמצב כזה אפשר לשגר דברים כאלה לחלל. אני אספר לכם שאפילו שיגרו ככה דברים לחלל, לא למסלול אמנם, אבל פשוט בשביל להגיע לחלל, להוכיח שזה אפשרי. עקרונית גם היה מי שאמר שתותח העל העיראקי, מי שזוכר מלפני אי אלו שנים, יכול היה לשמש גם בשביל לשלוח לוויינים. מי זה היה, עיראקי? שאמר את זה? גם. הרוסים פיתחו להם את זה, אבל זה פחות חשוב. יכול להיות זה שהתנגשו בו אחר כך. כן, אוקיי. כן, נכון. אז אפשר עקרונית להטיס לככה דברים לחלל, אבל הבעיה היא שבפגז כל התאוצה, כל הדחיפה הגדולה שהוא מקבל היא על ההתחלה, הוא מגיע למהירות הכי גדולה שלו ביציאה, ומרגע זה הוא מתחיל רק להאט. זה אומר שהתאוצה שלו היא מדהימה. תאוצה כזו לבני אדם עושה לא נעים. לחפצים דוממים גם כן, זה די מועך אותם. אלקטרוניקה אי אפשר לשלוח ככה. אולי אפשר לשלוח ככה חומרי גלם בשביל לבנות דברים בחלל, אולי את הדלק אפשר לשלוח ככה, אבל ממש לשלוח מכונות או בני אדם, זה לא ממש יעבוד. הדרך שיותר דומה לטילים זה לתת את התאוצה הזו במנות הדרגתיות. ויש כל מיני שיטות כאלה שמשאירות את המנוע בעצם, את המנוע ואת הדלק על הקרקע,
ורק החללית עצמה היא זו שמטפסת. רק צריך איכשהו להעביר את האנרגיה מהקרקע לחללית בצורה מדורגת. אחת האפשרויות היא באמצעות לייזר. כן, כן. לייזר שפוגע בחללית ובעצם נותן לה דחיפה כלפי מעלה. כי הלייזר מסוגל להעביר אנרגיה. אז צריך בשביל זה לייזר מאוד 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 חזק, שזה פחות או יותר החיסרון הגדול של הסיפור הזה. צריך תחנת כוח ענקית ליד. ופה בקושי אישרו ללייזר בשביל ליירט טילים ופגזים לעבוד, בגלל שאין לנו תחנת כוח מספיק גדולה בשביל זה. והדבר השני היא יציבות. זאת אומרת, זה צריך לפגוע במקום מאוד מדויק בחללית, וברגע שיש קצת רוח והיא קצת מסתובבת, אז איבדנו שליטה והחללית נופלת. זו לא שיטה כל כך טובה. שיטה אחרת שהייתה כמעט מבצעית, זה נקרא פרויקט אוריון, שהשתמש בפצצות גרעיניות בשביל להטיס דברים לחלל. תחשבו על חללית שהחלק התחתון שלה כמור, מין קליפה כזו, ופצצות אטום נופלות מתוכה. פצצות אטום זה לא דבר גדול כל כך, מתפוצצות וההדף פשוט דוחף את החללית במנות קצובות כל פעם יותר ויותר ויותר, ודוחף אותה כלפי מעלה. אפשר להשיג ככה מהירויות הרבה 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 יותר גדולות מאשר כל דלק כימי שיהיה לנו אי פעם. הדבר הזה קרוב לוודאי יהיה עובד, רק מה, לפוצץ פצצות גרעיניות באטמוספירה של כדור הארץ זה לא בדיוק הדבר הכי מומלץ בעולם. הסיבה שזה הופסק זה בגלל אמנות בינלאומיות, כן? לא בגלל שזה הדבר הכי לא טוב בעולם. אבל בהחלט עבדו על זה ברצינות רבה בשנות ה-50 וה-60, כשאז נשק גרעיני היה הדבר הכי טוב לאנושות, ותאכלו 2 כאלה כל בוקר ותחיו לנצח. או תקבלו כוחת על. כן. היי, גם היה משחק שיניים שהכיל הרדיו? תפסת אותי משהו? זה היה עוד קודם. תשמע, פעם בשביל לבחור נעליים, לראות שהנעליים מתאימות לך, אז הקרינו אותך בקרינת רנטגן בשביל לראות שזה... עשו כל מיני דברים משוגעים עם רדיואקטיביות בעבר. אני אחזור עכשיו דווקא אחורה, כי בעבר היו רעיונות טובים דווקא. קונסטנטין ציולקובסקי היה מורה למתמטיקה ברוסיה, והוא היה אחד ההוגים הגדולים ביותר בתחום של הטילאות והמסע לחלל ואיך יראו החיים של אנשים בחלל. הוא עשה את כל זה עוד לפני שטס המטוס הראשון בכלל, במאה ה-19 כמובן. אחד הדברים שהוא חשב עליהם זה כל הנושא של טילים רב-שלביים, שהמשוואות שהוא פיתח אז משמשות עדיין עד היום. אבל אחד הדברים המעניינים שהוא התחיל לחשוב עליו נבעו כתוצאה מזה שהוא הלך לטקס החניכה, הפתיחה של מגדל אייפל בפריז. זה היה בזמנו המגדל הכי גבוה בעולם, הוא מתנסה עדיין לגובה של 300 מטר. וכשהוא ראה את זה, שזה באמת, זה דבר ענקי, אז הוא התחיל לחשוב, רגע, אם אנחנו פשוט נבנה מגדל מספיק גדול, אז נוכל פשוט לעלות במעלית את הטילים לשם ולשגר מלמעלה. כי ככל שמתרחקים ממוקד המשיכה, מכדור הארץ, כך כוח המשיכה נחלש בצורה אקספוננציאלית. כלומר, אם אני מתרחק ממרכז כדור הארץ פי 2 מאיפה שאני נמצא עכשיו, כוח המשיכה שם לא יהיה חלש פי 2, הוא יהיה חלש פי 4. אז ככל שאני מתרחק יותר, ככל שאני מטפס יותר לגובה, ככה יותר קל לי לשגר. אם אני אשגר מפסגות הערים הכי גבוהים על כדור הארץ, בהחלט זה יהיה הרבה יותר חסכוני. אני אשלם הרבה יותר על להביא את הטילים לשם, שזו הבעיה העיקרית בזה. אבל בעיקרון, אם אני יכול לבנות מגדל מאוד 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 גדול, אני יכול לשגר מהחלק העליון שלו וזה יהיה הרבה הרבה יותר פשוט. הבעיה היא שמגדל מאוד מאוד גדול צריך לשאת את המשקל שלו עצמו, וזה כבר נעשה מאוד מאוד בעייתי. הוא הבין את הבעיה הזו, אז הוא כבר התחיל לחשוב על רעיונות שכבר היו מוכרים פה ושם לאנשים שהתעניינו בנושא באותה תקופה, של מגדל שלא נעצר באיזשהו גובה, אלא בעצם ממשיך כל הדרך עד החלל. הוא חשב על רעיון כזה שאם אפשר לעשות דבר כזה, אז אפשר יהיה פשוט לטפס על המגדל, כמו ג'ק ואפונה, חשבו, אנדרסון כבר חשב על זה, ולהגיע ככה לחלל. הרעיון הזה התפתח בהמשך ונקרא מעלית חלל, הרעיון הוא שיש נקודה סביב כדור הארץ, בגובה ספציפי של 36,000 קילומטר, שלוויין שאני שם שם, או כל דבר שאני שם שם, מסתובב עם כדור הארץ, באותה מהירות זוויתית בדיוק. זאת אומרת, מסיים הקפה אחת ב-24 שעות, כך שהוא נראה למי שנמצא על כדור הארץ, כאילו כל הזמן באותו מקום בדיוק. וזה מאוד שימושי ללווייני תקשורת, למשל, שצריכים כל הזמן לשדר לאותה נקודה. כבר?
אז אם אני שם שם איזושהי חללית, תחנת חלל גדולה, ומתחיל להוריד ממנה כבל לאט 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 עד כדור הארץ, עד שאני מגיע לנקודה שאני נמצא מעליה, ואז בא וקושר אותה לקרקע, אז עקרונית יש לי כבל שמגיע עד החלל, אני פשוט יכול לטפס עליו. אני לא מדבר על חוץ ממש, אלא ממש על כבל גדול, או ממש עמוד שאני יכול לקשור אליו מעלית ולטפס במשך לא יודע, השבועיים שצריך להגיע לשם, אבל ברגע שאני נמצא לחלל, אני פשוט יכול לקחת את הלוויין שלי ולזרוק אותו החוצה והוא נמצא במסלול. דבר כזה יכול להפוך את כל העניין הזה של השיגורים למשהו מאוד מאוד זמין, רק שאין לנו שום יכולת להתקרב כרגע לטכנולוגיה שמקימה כזה מבנה אדיר, אין לנו את החומרים האלה אפילו. אבל יש גם רעיונות נוספים. איך מתגברים על זה שמהקרקע קשה לשגר אבל מגבוה אפשר לעלות לוויינים על מטוסים, ועושים את זה. יש סוג של שיגור, סוג של רכב שיגור שנקרא פגסוס, שזה סוג של טיל שתולים אותו על כנף של מטוס עם הלוויין בפנים, מעלים אותו לגובה מאוד מאוד רב, ומשם הטיל הזה פשוט מפעיל את המנוע שלו והשתחרר מהמטוס כמובן, וטס אל המסלול, ושם משחרר את הלוויינים שנמצאים בתוכו. אבל זה לא בעד האיזון של המטוס? לא, הוא נופל מהמטוס, כמו שפצצה נופלת מהמטוס. אז זה עבד למטוס את האיזון, לא? לא, מסתדרים. זה עובד, זה קיים. הבעיה היא שאפשר לעלות ככה רק מטענים מאוד קטנים, כי גם מטוסים סובלים מבעיה של משקל. גם מטוסים איכשהו כל הזמן נלחמים נגד כוח הכובד, ולכן צריך איכשהו לפתור את זה בשביל להטיס דברים ממש מסיביים לחלל. אז אפשרות אחרת לעשות את זה זה לבנות איזשהו מין מנהרה עם וקום בפנים, שתגיע עד גובה ממש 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 גבוה, גובה של 10-20 קילומטר, ופשוט לראות עם לחץ אוויר דברים לחלל. אפשר לעשות את זה, אפשר להאיץ אותם גם בצורה הדרגתית, כך שנוסעים יוכלו לנסוע בזה. כמובן זה לא משהו שאנחנו יודעים לעשות עכשיו. זאת אומרת, זה משהו שאם יתחילו עכשיו עם תקציבי ענק, אולי תוך 10 שנים אפשר יהיה לעשות. זה לא הרבה דרך אגב. שיטה אחרת, זה ממש לא הרבה, אבל צריך לזכור את הפרט החשוב הזה, שמרגע שהצלחנו להוציא משהו לחלל, מרגע שהספוטניק יצא לחלל, ועד שאדם נחת על הירח וחזר חזרה, עברו 12 שנה בסך הכל. תחשבו על ההתקדמות המדהימה של הדבר הזה. אז אפשר לעשות דברים כאלה אם יהיו את התקציבים המתאימים כמובן. אבל יש רעיון מאוד מעניין שמשלב את הקטע של מעלית חלל עם לטוס ולשחרר מטענים מגובה רב, וזה לא שאנחנו נגיע לטפס חצי הדרך ומשם נשגר דברים, אלא נשגר דברים והם יגיעו לחלל באמצע הדרך. איך עושים את זה? יש שיטה שנקראת Space Hook ו' חלל. תחשבו על חללית שטסה סביב כדור הארץ, או תחנת חלל שמקיפה את כדור הארץ, ויש לה איזשהו כבל מאוד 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 ארוך, והכבל הזה פשוט יכול להיכנס לאטמוספירה ולצאת מהאטמוספירה. ותחשבו שהכבל הזה, בגלל שהוא מסתובב, אם החללית נעה בצורה כזו והכבל מסתובב סביבה ככה, אז אפשר לדאוג לזה שהמהירות של הקצה של הכבל יהיה בדיוק במהירות של החללית, כך שבעצם כלפי מי שנמצא על כדור הארץ, הכבל והחללית מבטלים את המהירויות אחד של השני. אם אנחנו נהיה פה והכבל הזה יוכל לרדת עד הקרקע, אנחנו נראה אותו פשוט יורד מהשמיים, מגיע אלינו, נתפוס אותו ונגיע לחלל. שזה דבר ממש ממש מגניב. צריך משהו. כדאי. אבל גם אם הוא לא מגיע עד הקרקע, אפשר להטיס משהו רק לשיא הגובה, לגובה נגיד של מטוסים רגילים, ושם הם יתפסו על הכבל הזה שיחסית אליהם נע במהירות של כמעט כלום. זה משהו שהוא נשמע ממש ממש הגיוני. כמובן לבנות את החללית הזו ולבנות את הכבל זה משהו שכרגע אין ביכולתנו לעשות, אבל הוא הרבה יותר פשוט מאשר מעלית החלל, שאולי בכלל אי אפשר לעשות, כי יש איתה גם בעיות רבות, גדולות ואחרות. בינתיים, עד שלא יהיו תקציבי ענק כאלה, אנחנו נוכל לראות דברים מאוד מעניינים אחרים, כמו התקדמות במטוסי חלל, מטוסים שממריאים משדה תעופה ומגיעים לחלל, שזה משהו שכנראה יהיה פה תוך, אנחנו מקווים, ה-10-20 שנה הקרובות, או אם נחכה בסבלנות לליל הסדר, שבו יהיה שיגור מאוד מעניין של SpaceX,
שהם ישגרו טיל שהוא לא חד פעמי יותר, כי הוא מסוגל לנחות. טיל שנוחת חזרה עם רגליים, לפחות השלב הראשון שלו, אז תהיה לו הדגמה ביום שני הקרוב. אוקיי, אז אולי בכל זאת אנחנו נמצאים קצת בתוך העתיד הזה שאנחנו חולמים עליו כל כך הרבה. תודה רבה. כמעט. בזאת אנחנו סיימנו את התוכנית של ההרצאות. אנחנו עדיין פה, אז אתם יכולים לגשת ולשאול שאלות ולהמשיך את המינגלינג, ואם נשאר פה עוד כיבוד אז אתם מוזמנים להתכבד. אל תיתנו לסחוב את כל הדברים האלה ואת המים בחזרה לאוטו. תודה רבה שבאתם. אני מזכיר לכם את האירועים מחר ב-9 בערב בארטישוק בירושלים, וביום ראשון ב-9 בערב בסינקופה בחיפה, וכמובן את כנס עולמות ביום רביעי וחמישי. יהיה ממש מגניב, אני אהיה שם, קרן תהיה שם, גם אתם תהיו שם. אז תודה רבה ולחלל.